ערב טוב לכולם, אנחנו במפגש, מספר, אתה יודע איזה מספר אתה במפגש שלנו גיל? בוא נראה, אתה יודע הכל, את זה אתה יודע? נראה לי באזור שלושים בקצב שאת עושה. שלושים ושתיים, כן, היית, הייתי בקצב, יש פה מדהים. קצב גבוה. מדהים. הגיל לימד אותו בטרימסטר הקודם קורס יזמות וחדשנות עסקית. בדיוק דיברנו עם יבגני לפני שהתחלנו. כמה נהנינו ממנו, כמה תוכן טוב קיבלנו וכמה הפנמנו את זה, שאנחנו מצטטים אותו בקורסים אחרים ומאתגרים עכשיו מרצים אחרים. היי טלי. טלי, אהלן. אז ממש קיבלנו מעל ומעבר מה שנקרא וגם זה לא היה מספיק. גיל אמר שיש עוד נושא של חדשנות פתוחה שהוא מלמד בקורס מתקדם ולצערי הוא לא יספיק לגעת בזה, אז אמרנו שיש דרך להשלים, יש לנו את הפלטפורמה הזאת להשלמת חומרים, אנחנו לא נפספס את זה ויותר מזה גיל אחר כך עוד הציע נושא ועוד בקיצור גילה אני פותחת לך נראה לי מסלול נפרד יש פה גם ביקוש אני רואה אז תודה רבה לך בבקשה הבמה שלך. שמחה. דרך אגב למדתם אצל עידית? היא הייתה אצלכם במפגש אני יודע בונו טוקס אבל גם למדתם קורס אצלה? לא כולנו רק שיווקית. הבנתי. אז גם תרשמו את זה עליי כי אני אני אחראי להביא אותה זה אז... נכון. ותודה על זה ותודה על ההזדמנות ואני באמת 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 האמת באמת אייל רכטר אחראי אבל אני האחראי הבא את אייל רכטר שאלתי מי אפשר להביא לקורס בחדשנות והוא אמר לי שזה ברור את מי אבל זה קצת התממשק למי שלמד את הקורס שלה אנחנו הולכים לדבר בעצם על התופעה במסגרת הזמן מאוד קצרה אז לא ניכנסים מאוד לעומק אבל תופעה שנקראת חדשנות פתוחה שזה בעצם תכף אני אגדיר את זה בצורה יותר מסודרת אבל זה איך ארגונים בוגרים אה, בעצם מתממשקים לכל האקוסיסטם של חדשנות ויזמות שקורה מסביבם ויודעים דרך זה להכניס רענות פנימה, לקדם רעיונות, לקדם חדשנות אה, בצורות שונות, אז שוב אנחנו תכף נגדיר את זה בצורה יותר מסודרת אז נתחיל ככה למה בכלל צריך את זה אז בעיקרון, אתם יודעים מה? אה, 1930 נגמרה מהפכה התעשייתית, אה, לא סתם מאז אחוז התוצר בעולם שעל ידי תאגידים נוצר הולך וגדל כי תאגידים זה, זה דרך ארגון מאוד יעילה וברוב התהליכים העסקיים סך הכל תאגידים יותר יעילים הם יותר טובים ב, אה, ברכש, בייצור, בשיווק, בהפצה, בפיתוח של, אה, של אה, אה, חדשנות מינורית לקחת מוצרים ולהמשיך לקדם אותם וזה מנופים והרבה מאוד דברים זה בדרך כלל צורת ארגון מאוד מאוד יעילה אבל יש מקום אחד שהצורת הארגונות היא לא עובדת טוב, וזה שאנחנו מדברים על חדשנות מהותית רדיקלית בקפיצות טכנולוגיות. אני לא ככה כך אזכור כרגע את כל הסיבות, אבל יש הרבה מאוד סיבות שבעצם דווקא היתרונות שלהם בהקשר הזה מקשים עליהם, דווקא המבנה ההיררכיה הרוטיני שבנוי ליעילות דווקא מקשה פה, בעצם ברוב הממדים העסקיים הם יותר טובים, אבל יש מקום שבו הם יותר חלשים, וזה המקומות של חדשנות מהותית רדיקלית. נוסיף לזה שבשנים האחרונות הקצב של חדשנות, אם פעם, בסדר, הם לא היו טובים בזה, אבל הקצבים של חדשנות רדיקלית, מתי היה שינוי פרדיגמה, מתי היה שינויים מאוד גדולים, זה היה קורה פעם בהרבה מאוד זמן, והמחזור חיים של טכנולוגיה שלך לקחה זמן, אז גם אם קצת פספסו, הם היו יכולים ככה ב... בצעדים איטיים אבל של דינוזרוס להשלים את הפערים האלה היום עם העולם שבו קצב הטכנולוגיה והחדשנות הוא מאוד מאוד גבוה יכול להיות לזה תוצאה הרסנית זה שארגונים לא יצליחו להיות בחזית החדשנות, בחזית הטכנולוגיה יכול להיות מצב שהם ישרדו בעצם למעט מאוד שנים או בוודאי יאבדו את המובילות שלהם ולכן מתוך הסיפור הזה בשנים האחרונות יותר ויותר חברות בוגרות, תאגידים, מאמצים את הרעיון של חדשנות פתוחה, שבעצם דרך שלהם להתממשק לכל החדשנות שקרות באקוסיסטם, בגופים שהרבה יותר יעילים בהקשרים של, של חדשנות מהותית, חשוב פה להגיד, וגם יש פה ווין גדול לסטארט-אפים ולאקוסיסטם של היזמות שהם פחות חזקים בחלק הרוטיני, לא, לא פלא הרבה מהסטארט-אפים בישראל נמכרים בשלב של בגיל 6-8 הם בדיוק גומרים מה שנקרא business model fit ואז הם אומרים לי רגע ננסה להפוך את עורנו ולהפוך להיות חברה יעילה או בעצם נמכר לחברה שיודעת לעשות את זה היטב ולכן הממשק הזה גם טוב לסטארט-אפים אז לא פעם זה ווין ווין הסיפור הזה החיבור בין סטארט-אפים לתאגידים קצת להראות את זה את התופעה שקרתה לאורך השנים במספרים אז 1880-1930 בערך, מהפכה תעשייתית, לפני זה היו בעיקר עסקים קטנים ומשפחתיים, פתאום נוצר עולם התיעוש, יתרונות לגודל, וכמו שאמרתי תאגידים נהיו מאוד, מאוד מאוד גדולים וחזקים, ובשנים הראשונות, בשנות ה-30, 40, 50 וה-60, גם פיתוח מוצרים חדשים רובה הגיעה מתוך התאגידים. הגרף הזה בעצם מראה, הוא מסתכל, מסתכל כל שנה כמה מוצרים החדשים של ה fortune 5000 נוצרו ממחקר ופיתוח או רעיונות שנולדו בתוך התאגיד וכמה נולדו ממקורות חיצוניים, מסטארט-אפים שהם רכשו, מזיכיונות טכנולוגיים שהם לקחו מהעבודה שלהם עם co-creation עם גופים חיצוניים אז בשנים הראשונות החדמה מהפכה התעשית כמעט 100% מהחדשנות של תאגידים מגיע מהתאגידים אבל גם הם לאורך השנים כתובינו שהם לא מספיק טובים בזה ואנחנו רואים בשנות ה-70 זה מתחיל, זה הולך ומתגבר והיום אנחנו בעצם מדברים שהיום כבר מעל 75% מהחדשנות המהותית, אני לא מדבר על האייפון 11, אני מדבר שיוצא מוצר חדש של חברה אז המקורות שלו הם לא בחברה, יכול להיות שהם נכנסו אליו בש בשלב מאוד מוקדם, יכול להיות שהם נכנסו אליו בשלב יותר מאוחר, אבל הוא לא אונבט מראש בתאגיד. אקוויזישן, נגיד אקוויזישן לא ייחשב בתוך התאגיד. אקוויזישן לא ייחשב. גם אקוויזישן לא ייחשב וגם אם כבר בשלב האקסלרטור, גם קופריט VC ואחרי זה כבר בשנה אחת הם כבר שם, עדיין זה לא מתוך התאגיד. זה התחיל ממקור חיצוני. עכשיו הגרף הזה עד, עד סוף שנות ה התשעים, תחילת שנות ה-2000, זה מציג איזו חולשה של התאגידים זה היה בעצם, הם גילו שהם לא יודעים לעשות חדשנות והם מתוך דפנס התחילו לקנות מה שמעניין שבעשר, אפילו חמש עשרה שנים האחרונות ומתגבר מאוד ממש בשנים האחרונות זה שיש פה אבל מהפכה שהתאגידים היום נכון שעוד יותר עולה האחוז שהם מביאים בחוץ אבל הם פתאום התחילו לשלוט בתהליך על זה שהם מנהלים משפך שלם וברור של חדשון פתוחה ובעצם אם בעבר זה בעיקר היה באמת כמו שאיתת אמרה פה אחרי שמונה שנים שכבר פספסנו במיליארד דולר קניתי חברה וזה היה בעצם להעצים את עצמי פה לא פעם הם מובילים את החדשונות הפתוחה הם מובילים פה כיוונים נכנסים בשלבים לפעמים מאוד מוקדמים גם לפעמים בשלבים מאוחרים אבל בעצם זה כבר מגיע הרבה יותר מנקודת חוזק ולא מנקודת חודשה וזה רואים ב, לפחות בעשור האחרון את הסיפור הזה ותכף נבין את זה יותר אז בואו נבין, חדשנות פתוחה קיימת בעולם כבר, כמו שאתם רואים פה, הרבה שנים, גם בעצימות גבוהה היא קיימת לא מעט שנים, אבל כן קרה בחמש עשר שנים האחרונות, קרתה איזו מהפכה מאוד גדולה בעולם הזה, ואני רוצה רגע לתאר מה גרם לשינויים ואחרי זה נבין מה השינויים. אז מה בעצם גרם לזה שיותר ויותר חדשנות מגיעים בחוץ? אז א', נהיו שינויים טכנולוגיים שבעצם הקטינו את היתרונות לגודל, יש רצפות אה, יצור אה, גמישות שאפשר גם יתרון לגודל וגם יתרון למגוון שיהיו בערך שווים, אה, יש שינויים שרשרת הערך, לדוגמה בעולם השבבים זה מאוד בולט, אה, אם פעם כל שרשרת הערך היה בערך שתיים שלוש חוליות, היום זה חולק להרבה מאוד חוליות קטנות ולכן שחקנים קטנים הרבה יותר קל להם לשחק כי אתה יכול לשחק במקטע מאוד קטן, אתה לא צריך איזה עצימות מאוד גדולה דבר שני, משנות ה-80 מוסדות אקדמיים עברו, ממש... מוסדות אקדמיים בעיקרון עושים מוב, מחקר בסיסי, זה מחקר מאוד רחוק מהשוק, אבל משנות ה-90 עם מהפכה של חוקים בארצות הברית ואחרי זה התפתח במדינות אחרות, החוק התחיל לאפשר להם למסחר טכנולוגיה והרבה מוסדות אקדמיים עברו למה שנקרא מוב גנרי טרום, טרום מסחרי, עדיין לא עושים בדרך כלל מוצרים, והם כן עושים כבר טכנולוגיות שהן רגע לפני המוצר ולמה זה אפשר שוב את המפכת החדשנות בחברות קטנות? כי פתאום סטארט-אפים, פעם מי שרוצה לעשות חדשנות היה צריך להיות מתחילת הדרך, מי המו"פ הבסיסי או מי כמעט המו"פ הבסיסי, זה תהליך מאוד יקר. היום כשהאקדמיה עושה כבר מו"פ גנרי טרום מסחרי, הסטארט-אפ צריך להתממשק בנקודה לקראת הסוף, זה שוב תהליך הרבה יותר זאת, זה מאפשר גם לשחקנים קטנים הרבה יותר להיכנס לעולם החדשנות. במקביל משנות ה-70 אצל הברית ומשנות ה-80 בעולם, בישראל משנות ה-90, מתחילה להתפתח תעשיית הון סיכון, שוב מאפשרת לה, אם בעבר ליזמים היה רעיונות לחדשנות, היה להם מאוד קשה ליישם את זה, כי לא היה להם את ההון לעשות את זה, פתאום שנולדה תעשיית הון סיכון, אז בעקבותה באמת גם תעשיית הסטארטים מאוד רחבה, שוב דבר שמאפשר גם לשחקנים קטנים להיכנס בצורה חזקה לעולם החדשנות העולם הפך להיות עולם שבו עובדים עוברים, עוברים מקום למקום, פעם בדור של ההורים שלנו אנשים עבדו בחברה, טוב, איזיס עדיין עבדה על זה, 23 שנה באותה חברה, אבל נכון? וסייטי זה 23 ו... שנים. אבל בוא נגיד שבארבע שנים האחרונות השלמתי את הפער. השלמתי פער, עשיתי כבר זה 24 שנים. אז פעם היו עובדים, אתם יודעים, בדור של הורינו, בטח יותר מוקדם מזה, אנשים היו עובדים בחברה 20-30 שנה, נכנסים לחברה טובה בתחת הדרך ויוצאים מהפנסיה, היום זה, בטח תסתכלו בעולם ההייטק, כל שלוש, ארבע שנים מחליפים חברה בדרך כלל. הנהלות הזאת אומרת שאי אפשר היום לשים קירות לתאגיד, גם אם נעשה אנחנו מו"פ בסיסי מאוד מעניין או מו"פ גנרי מאוד מעניין, הוא יזלוג לחברות אחרות. אז גם זה אפשר את זה שסטארט-אפים בעצם יכולים להשלים ידע שבעבר הם לא יכולים להשלים. מחזורי המוצר כמו שהזכרתי קודם הם מאוד מאוד קצרים, הם הרבה יותר קצרים, אז אם פעם אם חברה גדולה היא אומנם הייתה איטית בחדשנות אבל ברגע שהיא נכנסה היא נכנסה בצורה מאוד מסיבית, כמו ש-IBM ב-81 נכנסה לשוק ה-PC, אומנם באיחור אבל בצורה מאוד מסיבית, היום איחורים של 5-6 שנים להיכנס לשוק זה בדרך כלל כבר להפסיד את השוק הזה ולכן, אז אם פעם הם אומרים בסדר, הסטארט-אפים יותר, יותר מהרים איתנו, אנחנו נשלים את הפער, לא צריך להסתמך עליהם, היום חייבים להסתמך עליהם, כי הם יודעים שאם הם יאחרו בכניסה לשוק, הם יכולים להיות מחוץ לשוק הזה, אז גם זה נתן הרבה יותר כוח לסטארט-אפים בנושא של החדשנות. אבל כמו שאמרתי, כל, כל הדברים הללכים לאורך השנים שחקו ושחקו את הכוח של תאגידים לחדשנות מהותית וחדשנות רדיקלית, כן אנחנו רואים בשנים האחרונות ש... התופעות ממשיכות אבל פתאום בגלל שהתאגידים הבינו את זה והתחילו לבנות פה אסטרטגיה מאוד לא מסודרת הם כבר מגיעים מזה עם הרבה יותר כוח ולא מאיזה עמדת חולשה וזה מה שככה נראה לאורך ההרצאה הזאת אז בואו רק הגיע הזמן קצת להגדרה אז מה זה חדשנות פתוחה התופעה התחילה לפני 2003 אבל ב-2003 הנרי צ'סברו בעצם מגדיר את התופעה מגדיר את המושג הזה חדשנות פתוחה ובעצם מגדיר אותה בדרך הבאה חדשנות פתוחה זה גישה שבעצם בה פיתוח של מוצרים ושירותים חדשים חברות עושות אותם אותה מידע שהם משתמשים גם בידע פנימי וגם בידע חיצוני וגם לאורך כל המשפך של החדשנות שלב הזיהוי, שלב הסינון, שלב הפיתוח ושלבים שונים בהגעה לשוק גם הם, הם נעשים גם בכוחות פנימיים וגם בכוחות חיצוניים חשוב להבין, המון אנשים מתבלבלים חדשנות פתוחה לא אומר לזנוח את החדשנות הפנימית להפך, מי שלא עושה חדשנות פנימית לא יהיה לו יכולות לסינון נכון, לזהוי נכון. בלי הידע שיש לנו מזה שאנחנו בעצמנו עושים חדשנות, יהיה לנו מאוד קשה לקלוט ידע אחר, אז זה לא מבטל אותו, אלא זה סינרגטי איתו. בעצם נפעיל את שני הכוחות ונראה פה דוגמאות לכאן ולכאן. וזה כולל מגוון של כלים, אבל מעבר למגוון כלים, וזה הדבר החשוב, הרבה חברות בש... בעשור האחרון עשו פה האקאטון ופה סדנאות חדשנות וכל מיני כלים, החוכמה בשביל לייצר תהליך חכם ויעיל של חדשנות פתוחה זה לבנות אסטרטגיה ברורה מה אנחנו רוצים לעשות להבין מה אנחנו עושים ומה אנחנו לא עושים נגיד אפשר להציג, לכ... להציג לכם דוגמאות של פלטפורמות crowd sourcing אם חברה לא יודעת מה היא רוצה לעשות פלטפורמות crowd sourcing שלה זה יעשה לה המון עבודה חוסר יעילות זה יביא לה להפסדים נוראים חברה יש לה אסטרטגיה ברורה מה היא מחפשת מה היא לא מחפשת איך היא מסננת איך היא לא עושה אז זה גם אסטרטגיה מאוד ברורה זה גם לבנות פאנל מאוד ברור איך מיישנים את זה כי זה שיש לי שתי חוליות חזקות במשפח החדשנות שלי וחסרים לי שלוש חוליות אחרות אז לא יקרה כלום אז לבנות משפח מלא של התהליך ודבר נוסף שקרה בתוך זה שיותר ויותר ארגונים גם הבינו שמעבר לתוצר הישיר של חדשנות פתוחה של להביא חדשנות זה גם מייצר שינוי מיינדסט לעובדים שפתאום העובדים נחשפים לכל העושר הזה של האקו סיסטם היזמי, זה גם יכול להשפיע בשינוי המיינדסט שלהם. אני אתן לכם דוגמה, ראיינתי את מנהל האקסלרייטור של סיטי בישראל, והוא אמר לי, אני משקיע בכל מחזור בעשרה סטארט-אפים, אבל זה לא מעניין אותי. יש לי 40 אלף עובדי R&D בסיטי, מה שאני רוצה שאני אצליח להשפיע עליהם, זו השפעה הרבה יותר גדולה. ולכן נגיד אצלם, באקסלרייטור, כמעט כל המנטורים הם עובדים של החברה, כאילו בדרך כלל הם... ראשי USB או סגנים של ראשי USB וכל מחזור הם מתחלפים הוא רוצה שכמה שיותר אנשים ייגעו ביזמות, ייגעו בחדשנות ויתאהבו בזה אז המון פעמים רואים היום גם בכלים האלה ככלים חוץ משמשפיעים בצורה ישירה על זה שנביא חדשנות וטכנולוגיה מבחוץ גם להשפיע על מיינסט הארגוני שיביא בסוף הרבה יותר חדשנות אצלנו מבפנים אז ככה נבין את הדברים האלה יותר טוב ואני רוצה בכוונה רגע להתחיל אם זה קייס קטן, לפני שאני אראה, אסביר לכם את הכלים, אני אראה לכם קייס קטן שוב, לא אנתח אותו לעומקי כקייס, אך לא בזמן אנתח אותו כקייס, אבל אני רוצה להראות לכם את עולם הסמארטפון ובואו נראה, נציג פה ארבע חברות ונראה איך משפיע אם עשו חדשות פתוחה או לא עשו חדשות פתוחה וגם חלק מהחלטה שלהם, מתי הם עושים חדשות פתוחה ומתי הם לא עושים חדשות פתוחה אז אנחנו מדברים על, על שוק הסמארטפון שהוא הסמארטפונים הראשונים יצאו ב-2007, היה לנו את נוקיה שהייתה מלכת הדור הקודם שהיא הוציאה כבר במרץ אה, 2007 את הטלפון הסמארטפון הראשון, היה לנו את אפל שהוציאה את האייפון עשתה את המהפכה אה, ביולי 2007, היה לנו את סמסונג שהיא כן הייתה שחקנית כבר ותיקה בעולם הטלפונים וכשאפל הוציאו את הטלפון שלה אז קצת באיחור אבל היא פיתחה מוצר ותוך... פחות משנתיים היא כבר הייתה בשוק עם הטלפון שלה ויש לנו את חוואמי שתכף נדבר עליה שזה סיפור מדהים זו חברה שב-2009 היא עוד לא קמה, תכף תראו מתי היא קמה אז זה לא עליה שום זה ואתם תראו לאן היא רצה ועל ידי איזה כלים אז אפל הייתה חברה עם יכולות עם מאוד חזקות בתחום התוכנה, זו, זו הייתה החוזקה שלהם ולכן אותו היא החליטה לנהל בחדשות סגורה, גם הגן הסגור שלה, מצד שני דווקא בחומרה היא לא הייתה מספיק חזקה בעולם הטלפונים ולכן את כל הדברים של המסכי מגע וטכנולוגיות אחרות של חומרה, היא החליטה שהדרך איתם לרוץ מהר קדימה, אנחנו חייבים להשתמש בחדשון פתוחה, והיא היום, היא הייתה הרבה יותר, היום היא 17% מהשוק הזה, נכון למרץ 2000, לסוף רבעון ראשון 2000, 2001, uh, 2021. סמסונג הייתה חברה מאוד מאוד חזקה בתחום החומרה של הטלפונים, כבר מ-86' היא הייתה חברה בתחום הסלולר. Uh, החוזק שלו מאז ומעולם היה התוכנה, החומרה בדור, בדור הישן, דור אחד, דור שתיים, דור לפני הסמארטפון לא היה הרבה תוכנה בכלל, זה לא משהו שהיה לחוזק בו ואז היא הבינה שהתפתח עולם הסמארטפון, היא אמרה טוב, חומרה אנחנו יודעים לעשות, תוכנה אנחנו לגמרי מאחור, אם אנחנו רוצים לרוץ מהר אז את כל החלק הזה היא ניהלה בחדשנות פתוחה, שהיא מביאה בעצם את החדשנות מחוץ, הביאה היום 22% מהשוק הזה, נוקיה הסיפור שהיא האמינה שההצלחה המטורפת שהייתה לפני עידן הסמארטפון תהיה מספיק טובה היא אמרה לא אנחנו מעולים הייתי מלכת הטלפון אני טובה גם בחומרה של טלפונים גם בתוכנה אין צורך להשתמש לאף אחד עשתה את הכל בחמש שעות סגורה והיה מ-4% מהשוק הזה והסינדרלה של הסיפור הזה זה חואמי חואמי כמה רק ב-2010,000 2010 נראה יותר לעומק את זה, היחידה שאת הכל היא עושה ואתם תראו באיזה מנגנונים בחדשון פתוחה והיא הגיעה היום לשחקן מספר 3 בשוק הזה עם קצב צמיחה מדהים אז זה ככה רק בסנאפשות להראות בכלל את ההשפעה שיש לזה, מה יוצא כן אבל לצלול לתוך חוואמי קצת לראות. חוואמי קמה שוב, באפריל 2010 רק קמה החברה, אנחנו מדברים על חברה שקמה שלוש שנים אחרי ההשקה של האייפון, באיחור מטורף לשוק הזה עם שום, אין לה שום רקע לא בתוכנה ולא בחומרה בתחום הזה היא משיקה את המערכת הפעלה שלה זה, זה פשוט לא, לא יאמן, באוגוסט 2010 אוגוסט 2010 ארבעה חודשים אחרי שהיא קמה היא משיקה את המערכת הפעלה שלה באוגוסט 2011 שנה וארבע אחרי שהיא קמה היא משיקה את הטלפון הראשון שלה, את הסמארטפון הראשון שלה תוך שנה וארבע איפה אלי עוד פה איתנו? יזמים מכירים ששנה וארבע הם עדיין לא גמרו לה לחשוב על הרעיון, הם עדיין עושים טסט, זה, זה פשוט לא ייאמן, זה באמת קצב מטורף. היא היום מדורגת בין החמישים חברות החדשניות בעולם, היא מוכרת 200 מיליון טלפונים בשנה, מוציאה 2-3 גרסאות של הטלפון בשנה, כמויות של פטנטים, ושוב, מקום שלישי בשוק, ובואו נראה, על זה, ובואו נראה איך היא הגיעה לזה. הפיתוח של בית נעשה עם כמה כלים מאוד uh, חשובים של חדשון פתוחה. היא דבר ראשון הקימה קהילה של מפתחים, בעצם אלפי מפתחים שמסייעים לה uh, גם בלבדוק באגים, גם בלעשות שיפורים, uh, גם ממש בפיתוח המוצר, uh, בשביל להפעיל אותם, א', הם בונים להם איזה קיר קהילה כזה שיהיה להם כבוד ואחרי זה זה יעזור להם, יהיה להם מוניטין בשוק, uh, דבר שני, כאלה שכבר הגיעו לקיר התהילה וכבר הוכיחו את עצמם, לפעמים יקבלו משימות פיתוח בשכר מחוואמית וכאלה יותר טובים שגם אחרי משימות בשכר הם מוצלחים, גם יקלטו בחברה, שוב, וזה מקום מאוד אטרקטיבי להיקלט אליו אז זה כלי אחד שיש לו מבחינת החדשות הפתוחה בשביל שזה יעבוד להם, הם בנו בעצם שלוש ורדות של, של המוצר יש מה שנקרא מוצר פיתוחי, זה מוצר שמתעדכן יומית על ידי הקהילה זה פתוח לחלוטין לקהילה, הם יכולים לשחק בזה מה שהם רוצים אה, במערכת הפעלה ולבדוק דברים. יש את הבטא, פעם בשבוע אה, הקהילה פלוס צוות שמסנן, מחליט מה הדברים מעניינים, עובדים ומטמיעים את זה במוצר בטא, ויש את המוצר היציב שאותו פעם בחודש, פעם בחודשיים, אותו מעדכנים, זה כבר רק הצוות הפנימי עושה, על בסיס אותם דברים של הקהילה, אז בעצם ככה מאפשרים הרבה ניסוי וטעייה, הרבה תחופה של הקהילה, אה, ש... וזה בדיוק מה שהביא אותם שתוך ארבעה חודשים הם הצליחו לפתח את מערכת ההפעלה ובנוסף לזה יש להם קהילה של, זה כנראה כבר יותר, זה כבר לא עדכנתי את זה לאחרונה אבל זה היה ארבעים מיליון משתמשים לא טכנולוגיים שהם יכולים להציע הצעות לשיפור, רעיונות, מה להוסיף לטלפון הזה הם ברמה של רק להציע רעיונות ושוב יש פה תהליך כמו שיש בהרבה פלטפורמות של קראוד sourcing תהליך מסודר של הצבעות ורק אלה שמגיעים רק העשר שמגיעים להכין פולאריים כל שבוע, הצוות, הצוות שלהם בודק אותו, רואים זה רלוונטי, יש להם תל, גם, יש פה, אני לא אכנס לקייס לעומק, יש להם איזה פאנל מאוד, מאוד ברור איך מחליטים את מה לקדם ואת מה לא, וגם מפה מגיעים המון רעיונות לשיפור. ומעבר לזה, הכלי השלישי שיש להם, יש להם רשת של מאות, היום זה כנראה כבר אלפים בודדים של סטארט-אפים. שוב, זה אומר גם נכונות לזה, אבל גם ממש פלטפורמה טכנולוגית ופלטפורמה משפטית. איך מתחברים אליהם, שבהם בעצם הם מתחברים למאות סטארט-אפים שעושים להם פיתוחים שונים שאותם מטמיעים בתוך התוכנה שלהם, בתוך החומרה שלהם בשלוף, שלושת הכלים האלה ביחד, מביא אותם לחברה שבאמת אין מהירה ממנה. הקצב של תוך ארבעה חודשים להביא מערכת הפעלה ותוך שנה וארבע להביא מוצר ראשון, זה מדהים ו... ומי שתוקר לך באמת גם רמת המכשירים של הבטחה, אני חושב על זה מכשיר כזה דפוק כזה שקונים בארבעה משקלים, היום בהחלט נחשבים כחברה עם איכות מאוד גבוהה, והלמפו זה חדשון פתוחה שוב מאוד מאוד אגרסיבית. ובואו גם נסתכל עוד משהו. קייס נוסף בתוכו העולם המדוי. יש, יש להם גם מערכת אינסנטיב לא, לאותם מפתחים ולאנשים? אז אמרתי, לסטארט-אפים זה, זה חוזים עסקיים. סטארט-אפים זה חוזים עסקיים לגמרי. וגם... אבל לכל המפתחים ולאנשים שתורמים רעיונות. לא, זה אומר קודם כל הסטארט-אפים זה כמו פוטן גמבל, יש פה מערכת חוזית ו, ו, וגם פלטפורמה מאוד מסודרת, איך מספרים את הסטארט-אפים ואיך עובדים איתם. מפרט <אד> הקהילה, אמרתי, הקהילת המפתחים, יש משימות בזכר ויש חבר'ה שמתקבלים לחברה ושוב תחשבי, זה אנשים שנורא נורא רוצים לקבל לחברות בחברה אותי, כן. אז הם עושים את זה, בכלל, את יודעת בעולם המפתחים, יש להם חברה, יש לי איזה חבר שהוא כבר שלושים שנה, האבא שלו, כל יום ארבע שעות כותב ערכים ויקיטיפדיה, אחד מהעשרה הבכירים בישראל, יש לזה קהילה כזאת, לפעמים של המפתחים, שהשיתופיות, שזה, שהקיר תהילה, יש לזה ערך כן. מאוד גבוה, ושוב, בסוף המשימות ושכר וה... והמשרה מלאה, זה הפרס הגדול, אבל ברור שזה מעטים מאוד. והמשתמשים הלא טכנולוגיים זה בעיקר, זה תמריצים בעיקר שהם באמת משפיעים זה כמו, את בטח מכירה גם את הנושא של סטארבק שיש להם את הפלטפורמה אז אתה פתאום משפיע, אתה הצעת רעיון ועשו אותו אז זה מאמץ הרבה יותר קטן אבל זה עדיין, זה תמריץ מאוד גדול להיות בקהילה הזאת, להיות גם להם יש קיר תהילה של אלה שנכסו דברים וכן הלאה ובואו אני רוצה להראות לכם שוב, גם בדרך כלל בצד האחר ופה גם נראה את הכיוון האחר של Open Innovation שפחות מכירים אותו שזה בעצם להוציא החוץ את החדשנות שלי שהקהילה תשתמש בו גוגל גם 2007 החליטה שוואו אייפון מטורף מה קורה פה אנחנו גם רוצים להיות בשוק הזה אז היא החליטה שהיא רוצה אתם יכולים גם קנו לנו את מוטרולה זה היה את השרידים של מוטרולה ניסו להיכנס לשוק הזה די מהר הם הבינו הפערים שלנו בחומרה הם כל כך משמעותיים אנחנו לא נצטרך כאן רציני אנחנו לא רוצים להיות איזה שחקן נישה ואז הם החליטו אנחנו טובים בתוכנה, שם נשאר ואנחנו בעצם נבנה מודל שאומר, יהיה לנו רק תוכנה עכשיו יש להם את הפיקסל אבל המודל העקרי שלהם אומר, עזבו את החומרה נעזוב טלפון חומרה, אנחנו נעשה אה, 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 רק מערכת הפעלה בצורה של אופן סורס ותכף נראה איך מרוויחים איזה כסף ועל ידי זה נוכל לשלט על כל השוק הזה כי אנחנו נהיה המערכת ההפעלה הדומיננט בשוק אה, ובעצם מאפשרים לכל יצרן טלפונים לקח את המערכת ההפעלה שלהם, לעשות לו איזה אדפטציה שהם רוצים, הוא יכול או לשלם על זה כסף או אם הוא כן משאיר את הדברים שתופענר את לכם, את החיפוש שלהם, את החנות האפליקטה שלהם וכל הדברים שלהם הם מרוויחים כסף, אז זה לחלוטין בחינם וככה זה בעצם, זה מה שנקרא חלקנות חלוט, תוכה Outbonding בעצם אתה אומר אני מפתח משהו, עכשיו אני אתן לקהילה ל, ל, לאקו סיסטם לעשות עם זה מה שהוא רוצה, כל אחד יחשוב על זה כיוונים אחרים לגמרי, כל אחד ייקח את החדשנות שלי לאן שהוא רוצה ואז אתה שוב מקבל המון כוח של חדשנות, אתה מוציא איזה מוצר פלטפורמה וכל אחד ייקח אותו לכיוונים, יעשה לו התאמות, ימצא לו את השימושים שלו. רק <אק> <אק> להראות מה קרה בשוק הזה, הם נכנסו למערכת ההפעלה שלהם ותוך זמן קצר הם השתלטו עליו, הם היום מעל 80% משוק מערכות ההפעלה של הטלפונים הם של, של גוגל ורק להבין רגע כמה כסף יש בזה זה כבר מספרים יותר גדולים פה זה בערך עשרים מיליארד דולר שבעצם מה המודל שלהם? יש להם אתה יכול, אם אתה רוצה אתה יכול לא לשים את הדברים שלנו אבל אז צריך לשלם צריך לשלם בין שתיים וחצי לארבעים דולר על כל מכשיר ובעצם על זה יש להם אפס הכנסות כי אף אחד לא עושה את זה כולם אומרים לא לא אנחנו לוקחים את האוצר בחינם, אז אם יש את האוצר בחינם, מה שיש להם, הגוגל פליי חייב להיות שם, ועל זה יש להם בשנה תשעה מיליארד דולר הכנסות, הגוגל סרט חייב להיות שם כדיפולט, אתה יכול לעשות משהו אחר, אבל כדיפולט בטלפון חייב להיות תמיד, על זה הם מרוויחים שבעה וחצי מיליארד, הגוגל מפס ועוד דברים וכן הלאה, אז ארון בעצם, אנחנו נותנים את התוכנה שלנו בחינם לכל מפעיל טלפונים, עכשיו המון מפעילי טלפונים אומרים טוב, לא נתחיל להתעסק בלפתח תוכנה בעצמנו, שמחים לאמץ את זה, סך הכול צריכים להשאיר שלושה רכיבים שגם מבחינת הלקוחות שלהם זה לא, זה, זה, אפילו, זה, זה אפילו תועלת ולא נזק, הפליי, הסרץ' וכן הלאה, ועל זה הם עושים רווח מאוד גדול, ושוב אם היו מנסים בעצמם להיות שחקן בשוק הזה, אז אולי הם היו מגיעים להיות 14% מהשוק, גם, כנראה שלא כי הם היו מאוד חלשים בנושא החומרה, זה אף חומרה אף לא החוזקה שלהם, ככה, על זה שהם אמרו, אוקיי, וזה אני מציג את זה כי זה גם חלק מהחדשנות פתוחה, אתם חושבים בחדשנות פתוחה רק להביא חדשנות מבחוץ, חדשנות פתוחה זה גם להגיד אוקיי יש לי חדשנות שאני יודע שאני לא יכול לממש את כולה בעצמי בוא ניתן דווקא לקהילה לממש אותה ולמצא פלטפורמה איך אני אערווח מזה כסף, אז זה הדוגמה פה, אז שוב זה ככה רק בסנאפשוט שוט איזה כסף להראות לכם איזה כוח מכל הכיוונים יכול להיות לחדשנות פתוחה אז בואו רגע נבין מה קרה באמת בעשור האחרון, אני חוזר עכשיו, יוצא מה השינויים הגדולים בעולם החדשות הפתוחה. א', יותר ויותר חדשות פתוחה בחברות, יש עלייה בשיעור של חדשות פתוחה ויותר חברות עושות את זה, אנחנו רואים כניסה לשלבים הרבה יותר מוקדמים, בעבר באמת זה היה הרבה יותר בצורה של אקוויזישן, אולי קופורייט ווי-סי, נכנסים להשקעות בחברות בני חמש, פתאום אנחנו נראה, נראה פה שלבים מאוד מגוונים וכלים מאוד מגוונים, אנחנו רואים מגמה חדשה של לא רק בעבר, זה היה בעיקר חברות טכנולוגיה אה, יוצרים עוד כלילי חדשנות של חדשון פתוחה. היום התופעה המעניינת זה שהמון חברות לואו-טק, נס, אוסם נסלה, אין לנו פה את הבנות שהיו שם, יש להם אה, פלטפורמה של חדשון פתוחה. אה, DSV, חברת השילוח החמישית הגדולה בעולם, שזה לגמרי לואו-טק, אה, אה, יש להם פלטפורמות, המון המון חברות שהן חברות תעשייה מסורתית, הבנו שדווקא להם uh, הכלי הזה הוא כלי מאוד חשוב להכניס חדשנות, אם זה חדשנות תהליך, לשבר את התהליך שלהם, ואם זה גם חדשנות מוצר, לעשות חידושים, uh, באיך הם עושים את זה, נגיד גם תדהר, חברת הבנייה תדהר עכשיו בנתה פלטפורמה מדהימה של חדשנות פתוחה, יש להם גם אקסלרייטור, uh, גם ערוצים שונים להכניס חדשנות פנימה, גם תהליך מובנה מאוד של פיילוטים לסטארט-אפים, uh, ומכניסים המון המון חדשנות בעולם הבנייה והדבר הבא שאמרתי נהיה פה הפרואקטיביות, אם בעבר אה, זה היה בעיקר ברגע שהם פספסו את ההזדמנות, הם מהר הלכו איכשהו לה, להציל את עצמם עם, עם, עם חדשנון פתוחה, בעצם רכשו, היום זה נהיה פרואקטיבי, הם לא באים כשהם מפספסים, הם מבינים שזה כלי שהוא צריך להיות לא כל הדרך לחשוב בצורה אסטרטגית, לנהל אותו, לחשוב איזה כיוונים רוצים ללכת, וזה לא כלי שמונע כשיש טעות, מהר הם רצים לתקן, אז זה, זה כלי פרואקטיבי אה, וגם אנחנו רואים את ההבנה שזה גם יש לזה השפעה פנימית לא רק חיצונית, על המייצט של הארגון ובעצם יש, אז להבין מה זה אומר, אז יש לנו כלים פנימיים, מגוון כלים פנימיים שבהם אפשר לעשות חדשנות, אם זה תהליכים רגילים של New Product Development, אם זה חממות פנים ארגוניות של, של עובדים בארגון שהולכים ומת... ועושים רעיונות, אם זה שאנחנו מקימים חברת בת כספינוף, או שאנחנו מוכרים פטנטים שלנו לחברה אחרת, אז יש המון, המון סוגים של כלי חדשנות פנים ארגוני ויש גם המון כלים חיצוניים זה יכול להיות אקסלרייטור שבאים אליו סטארט-אפים חיצוניים או חרמיים אה, עם סטארט-אפים חיצוניים אה, או קראוד סורסינג, פלטפורמה של קראוד סורסינג שבה כמו שראינו קודם שההמון מעלה רעיונות או כמו שראינו בחוואמיה ממש עוזר פיתוח וכן הלאה וכן הלאה שוב, מה שהצגתי פה זה לא כל הכלים אבל יש מגוון כלים וחדשנות פתוחה זה בעצם שימוש במגוון הכלים האלה לבנות מהם אה, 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 גם אסטרטגיה ברורה וגם שהוא משפך מאוד ברור איך איך זה עובד יחד אחד לשני, איך הכלים האלה הם בקורדינציה מלאה אחד עם השני. אז בואו רגע נראה, אז, ככה באמת, אז מה הם הכלים המרכזיים, ו ואני מציג את זה בגישה מאוד רחבה. יש כאלה שחלק מהדברים שאני מציג פה לא יכלילו את זה בחדשנות פתוחה, ואני כן אוהב להציג את זה בגישה רחבה. אז מבחינתי, כלי ראשוני אפילו מאוד שאפשר לקרוא לחדשנות פתוחה, זה זה שחברה מחליטה לפתוח מרכזי פיתוח במדינות זרות. כי זה גם כלי שבעצם ממשיכים לה כוח אדם ה... במקודות אחרים, אז אפשר גם לקרוא לזה סוג של חופית פתוחה. בטח רכישות ומיזוגים, שתאגיד ש... רוכש סטארט-אפים, זה בטח קרנות הון סיכון תאגידיות, בעצם כלי השקעה של תאגידים שהם לא חייבים ישר לרכוש חברה במלואה, הם יכולים להשקיע עכשיו ב-15% מהחברה ולראות מה קורה עם זה ולראות איך זה עובד להם. אנחנו יכולים ללכת בשלבים טיפה יותר מוקדמים, אז זה יכול להיות חממות תאגידיות, שהוא חממות שבהם מיזמים תחת הדרך יכולים לעבוד בשיתוף פעולה עם התאגיד, אקסלרייטורים תאגידים שזה עוד, עוד יותר מוקדם, וזה יכול להיות גם פעילות של סקאוטינג מסתובמנים, שיש בעצם, שוב, סקאוטינג, סקאוטינג זה בעצם אנשים שמחפשים טכנולוגיות, סטארט-אפים, רעיונות, די הרבה שנים זה היה אד הוקי לפעמים אבל יש הבדל בין אד הוקי לבין זה שיש ממש אנשים שזו ההגדרה שלהם כל היום למפות מה קורה באקוסיסטם, לצייר מפות, להגדיר מה רלוונטי להם, להוציא החוצה לאקוסיסטם call for action, מהנו, מה אנחנו מחפשים, אז היום אנחנו רואים יותר ויותר ארגונים שיש להם פעילות סקאוטינג מאוד ברורה, זה אחות פעילויות שונות של מה שנקרא co-creation, פיתוח משותף לייצר, תמיד עשו שיתופי פעולה, והחוכמה זה לייצר פלטפורמה מאוד מסודרת להבין הצורה שבה עובדים עם סטארט-אפים זה לא צורה שבה עובדים עם תאגיד בוגר אחר ולכן לבנות את המסגרות המשפטיות, הארגוניות, התרבותיות שיתאים לאותם סוגי שיתופי פעולה כולל כמו שראינו בחוואמי, התמריצים השונים שניתן להם והממשקים השונים שניתן להם אז זה כלים אחרים שוב זה נכניס גם פה, כל מיני תוכניות שותפיות מיועדות לסטארט-אפים, פיילוטים היו תמיד השאלה, יש שסטארט-אפ מגיע לתאגיד ולוקח לו הרבה מאוד זמן לשכנע אותם לפיילוט ואז מנסים לבלוט לו משהו אד הוקי, לבין אה, תאגיד שיש לו ממש אה, תהליך מסודר, איך מחפשים רעיונות לפיילוטים, איך מסיינים רעיונות לפיילוטים, איך מניעים רעיונות לפיילוטים, ברגע שזה נהיה כלי מסודר שזה אם עובדים איתו אז פתאום הוא הרבה יותר שכיח והרבה יותר יעיל, אה, אז זה גם יש מחלקות שאו מוכרות או קונות IP. פי זה או שהן מחפשות בחוץ פטנטים שיכולים להיות רלוונטיים להם וקונים אותם, קונים זיכיון לעבוד, לעבוד איתם אבל לפעמים גם להפך חדשות פתוחה זה גם לראות דברים שכסף שלנו על הרצפה יש לנו טכנולוגיות אבל שהן לא בקור שלנו אז בואו אנחנו בצורה אקטיבית לא שמישהו יבוא ויגיד לנו תשמעו אני רוצה לקנות מכם זיכיון לשימוש הזה בצורה אקטיבית נחשוב אני לא, לא יודע אם מכיר את הסיפור קומפיוג'ן שהיה להם טכנולוגיות של ריצוף הגנום האנושי בעצם פה זה היה בצורה של ספינוף הם הקימו חברה בת עוסקת בריצוף הגנום של חברות של, של אגרוטק. כל הגנום האנושי נכון. לא זוכר איך קוראים לה חברה זה חברה ש... אמוג'ן אמ, לא לא אמוג'ן זה חברה לא זוכר איך קוראים לה זה חברה שבעצם נתנו לזה קיום אמרו אתם יכולים להשתמש בכל הטכנולוגים שלנו לא לתחום הבני אנוש, לתחום הצמחים. מה שאתם רוצים, יש לכם זיכיון מלא לכל הפרטנטים שלנו, לכל הנושא, שלא קשור לבני אדם אלא לצמחים, אז הנה הם לקחו ידע שהיה להם, שככה הוא ישב לרצפה, כי לא היה הגיוני שהם יפנו למקום שהוא לגמרי לא הקור שלהם, ועשו ממנו הרבה מאוד כסף על זה שנתנו למישהו אחר להשתמש בו, וזה יכול להיות כל מיני תוכניות של ממשק אקדמיה תעשייה אם זה תוכניות שיתוף פעולה עם האקדמיה, אם זה העסקה של פוסט-דוקטורנטים, אם זה אפילו פרקטיקום יכול להיות או קולות קורא ודברים כאלה שעובדים עם האקדמיה. וברמה התחתונה ביותר זה הדברים ככה יותר תרבותיים ויותר ככה איידיאשן, זה אקתונים, תחרות רעיונות, פנימית או חיצונית, הקמת קהילות, נגיד לשטראוס יש את אלפא. אלפא זה קהילה שהם ממשיכים לכל חברות הפוד בארץ, בעיקר מחפשים פוד, פוד טק ועדיין לא ברמה שהוא יותר פורמלי שם, זה וואטסאפ ומי שרוצה יכול להיפגש איתם והם ומייעצים לו קצת אבל ככה הם מכירים את כל האקוסיסטם ושוב זה בסיס למאיפה יגיעו רעיונות מאיפה יגיעו שיתופי פעולה אז ושוב גם הגרף הזה שהוא עמוס בהמון מאוד דברים, יש עוד פעילויות. אבל מה שאני רוצה להציע לכם, יש שם מגוון כלים שונים, בשלבים שונים, בצורות שונות, שאיתם פועלים בתחומה החלשנות הפתוחה. אני מראה לכם פה נתונים ממחקר שעשיתי עם IVC, אה, ככה ניסינו לאסוף על הדברים הגדולים יותר, שאפשר לרכז אותם ככה סטטיסטית, אה, אז רק לראות איך התפתח בישראל הסיפור הזה, אז אני מסתכל פה על חמש פעילויות, על... אה, רכישות ומוזוגים של סטארט-אפים ישראלים על ידי תאגידים, על הקמה של מרכזי פיתוח של תאגידים בינלאומיים בישראל, על הקמה של קרנות תאגידיות, קרנות השקעה של תאגידים בישראל, על הקמה של חממות ואקסלרטורים של, של תאגידים, של תאגידים ותאגידים שמקימים פה אחר כך חברות בת. עושים כל מיני ספין-אופים ומקימים חברות בת, אתם יכולים לראות, שוב, שנות ה-80, לפני ה-80 וה-80 כמעט לא היה כלום, יש איזה מעטים מאוד. אנחנו רואים שזה מתחיל בעיקר מפעילות ה-M&A, מתחיל קודם כל שרוכשים סטארט-אפים ישראלים, אבל הרבה פעמים מה שקרה מתוך הרכישה, חלקם החליטו כבר על ידי הרכישה לא לרכוש ולקח את החברה החוצה, אלא כבר מתוך זה להקים מרכז פיתוח ישראלי. מתוך זה פתאום כמה אמרו, רגע, אם יש פה מרכז פיתוח שיושב בוא פה, בואו נשים פה איזה זרוע של רכישות, שתוכל, לא תצטרך תמיד, לא תמיד לקנות את הסטארט-אפ בגיל שמונה ועשר, לפעמים נוכל כבר בגיל שלוש לשים בו איזה... איזה זרוע שמביטה, קצת איזה סנסור, אז הקימו פעילויות כאלה, בשנות האלפיים זה מתרחב, ובעשור האחרון, אז באמת חממות תאגידיות, אקסלרייטור תאגידים, וחברות בת, ובנוסף עוד דברים, משנות האלפיים, פה זה, אין לי את זה מספרית, אבל התופעה של אקתון עם תאגידים התחילה משנות האלפיים, בעשור האחרון מתחילה תופעה של ח... אה, מעבדה פתוחה, מעבדה פתוחה זה בעצם מעבדה שהתאגיד מאפשר ליזמים לפעמים עוד לפני זה חוזה מאוד רשמי בואו תנסו אצלנו דברים, נעזור לכם נקדם אתכם, ככה אנחנו נכיר אתכם, אתם תכירו אותנו, נכיר רעיונות אחרי זה אולי לפחות זה יותר רשמי ויותר ויותר תאגידים מתחילים להשתמש בגופי outsourcing, סקאוטינג כמו סוסה, גופים שבעצם אומרים להם אני מחפש טכנולוגיה בתחום הזה, בבקשה תעשו לי מפות, בבקשה תפנו לחברות, אולי גם חלקכם ממש תעזרו לי לנהל את המשפחה עצמו, את הפאנל של החדשנות אז אתם רואים שממש לאורך השנים יש פה גם התגברות בכמות וגם בסוג הדברים השונים שמשתמשים בהם אני יכול לספר לכם שעכשיו אני במחקר שאני מנסה להביא גם את הדברים הערכיים. אנחנו ממש מיפינו זה עשרים סוגי פעילויות שונות ואנחנו עושים רעיונות עם מנהלי חדשון פתוחה בחברות, מתי זה התחיל אצלהם, מה העצימות של זה וכל מיני דברים, הכוונה שאותו מפה שיש פה יהיה עם איזה 25 וחמש שונות, איך הם יתפתחו לאורך השנים. עכשיו רגע, בכמה בק... שקפים הבאים אני... אני לא אכנס אליהם לעומק, שוב, אני רוצה כרגע להציף אתכם באושר של זה, אני לא יכול, זה שוב, בקורס אני מדבר על זה ארבעה חמישה שיעורים על הסיפור הזה, אבל אני רוצה להראות לכם את הכלים המרכזיים גם להם כמה סוגי שימושים יש להם. אז כלי אחד זה מה שנקרא Corporate VC, זה תאגיד שבעצם בונה קרן השקעות כמו קרן הון סיכון, שמשקיעה בסטארט-אפים שונים, ומה שאני רוצה להראות לכם פה, שגם זה יש לזה שימושים שונים ואז לשימושים השונים משתמשים זה בצורה שונה. זה יכול להיות לגמרי פיננסיס, שפה זה לא מעניין אותנו, זה לא חלק מה Open Innovation, שאני עושה את זה בעצם לרווחי הון. זה, זה יכול להיות מה שאנחנו קוראים השקעות ערך מוסף או השקעות אמרג'נט, מה זה השקעות ערך מוסף? זה לדוגמה חברת מדיקל דווייס שעוסקת, אחד התחומים של זה תחום הלב, משקיעה בחברת ביוטכנולוגיה שעושה תרופה למחלות לב. אתם מבינים שזה לא בסיס לרכישה, אין להם שום ממשק טכנולוגי, אבל יש לה המון ערך מוסף, כי זה אותם לקוחות, זה אותו שוק היא כן מבינה בתהליכי ה FDZ, FD, תהליכים אחרים, אבל היא מבינה שם, היא יודעת לה, לארגן כנסי רופאים, היא, היא מאוד יכולה לעזור פה, זה לא מישהו שיכולה לרכוש אותו, זה לא מישהו שיכול, אבל הם, הם, היא כן יכולה לעזור לו בכל תהליכי המכירה, אפילו הם יכולים לעזור להם ממש להיות חלק מצינורות השיווק שלהם, כי הם עובדים עם כל מיני גופים שמשווקים, יכולים לעזור שם, אז זה מה שנקרא השקעות ערך מוסף, זה סוג אחד של השקעות, נגיד מרק עושה את זה הרבה מאוד, מרק ונצ'רס יש מה שנקרא השקעות של הטכנולוגיה או דרייבינג שזה באמת שאני משקיע בחברה שהתוכנית שלי זה כנראה לרכוש אותה אם זה, אם זה ילך לכיוון הנכון פה אני באמת משקיע בחברות שעוסקות ממש בקור שלי וזה נגיד מייקרוסופט מאוד אוהבת לעשות את זה להשקיע בחברות שיש סיכוי, שיש סיכוי אחרי זה שאם זה ילך טוב עוד שלוש ארבע שנים גם ירכשו אותם זה בעצם דרך לייצר כבר בשלב יותר מוקדם מערכת יחסים ולראות לאן זה הולך זה לא תמיד, גם כשזה מצליח זה לא חייב תמיד להיות רכישה, אבל זה כן דברים שהם לגמרי בקור של החברה. יש השקעות מה שקוראים מסוג Enabling, שזה בעצם לפתח את האקוסיסטם, שזה נגיד אינטל עושה את זה הרבה מאוד, היא אומרת אני רוצה להגיד, אני מלכת הפרוססורים, אני עכשיו כמה אני, נגיד, יש, יש אזורים ששמונים 80% מהשוק הפרוססורים. להגדיל מכמה יכולה, מ-80-82, זה כבר אין לה הרבה מה לגדול פה. הדרך היחידה שאתה באמת לצמוח, זה להצליח להגדיל את כל שוק הפרוססורים. ולכן היא עושה השקעות שהיא מבחינתה היא את השוק. היא משקיעה המון בגיימינג. כי גיימינג עושה צריכה להרבה יותר פרוססורים, בעיקר גרפיים, שהם מאוד חזקים בהם. אז היא משקיעה בדברים שאפילו אין לה הרבה ערך מוסף בהם. היא משקיעה בהם כי הם חשובים לה בשביל לחזק את האקו-סיסטם שלה. היא משקיעה בהמון חברות באקו סיסטם שלה שעושים את האקו סיסטם עצמו יותר אפקטיבי ולכן המטרה שהם יגדילו את השוק ואם הם יגדילו את השוק הם, פרס, הם כבר יודעים לקחת את השוק הם רק צריכים להגדיל אותו בצורות שונות אז זה סוג ההשקעות שהם עושים וסוג אחר ש של השקעות שעושים זה השקעות בשביל טכנולוגיות שיעזרו לנו באופרציה שלנו נגיד קוקה קולה עולמית יש לה קרן שמשקיעה המון בדברים האלה היא רוצה כל מיני דברים שישפרו טכנולוגיות ב... בתהליכי ייצור או בתהליכי לוגיסטיקה וכן הלאה הם לא עצמם עוסקים בזה, הם לא הרכשו חברות כאלה אבל הם יהפכו לקוחות של חברות כאלה והם רוצים די מוקדם בתהליך להתאים את זה אליהם, לראות מה מתאים להם ומה לא מתאים להם אז הם עושים המון השקעות בחברות שיכולות לשפר את היעילות התפעולית של קוקה קולה עצמה זה לא טכנולוגיות שקוקה קולה תמכור אותם, אלא הם, דף, הם יהיו הלקוח האסטרטגי שם אז כבר אתם רואים סוג אחד כמה מגוון של השקעות יכולות להיות, להיות פה למטרות שונות. חאמות תאגידיות, חאמות תאגידיות זה, אם רק אני אגיד, השקעות CVC זה בדרך כלל קורה בחברות בנות 4, 5, 6, זה הגילאים, זה לא בחברות מאוד צעירות, כי עושים את זה בחברות שכבר יש להם כבר מוצר בשוק, כי זה הנקודה שבה אפשר להתממשק איתם. חאמות טכנולוגיות של תאגידים זה כבר בשלב יותר מוקדם. זה בשלב שעדיין המוצר לא קיים, הם כרגע... הם, הם בעצם רוצים יותר ככה לבדוק ולהכיר את זה וגם זה משמש לשני שימושים עיקריים בעצם. בחמות תאגידיות כיוון אחד זה באמת להביא טכנולוגיה מבחוץ כמו שראינו ב-COPORATE VC אבל כיוון שני הוא דווקא המון זה עידית תהיה הרבה יותר טוב ממני המון, יש לפעמים מקרים שיש רעיונות מצוינים בתוך תאגידים, אבל המבנה התאגידי הוא לא מתאים עכשיו להקים תהליכים של סטארט-אפים ולכן צריכים לייצר להם איזה מקום הנבטה יותר, יותר נוח ולכן חמות תאגידיות משתמשות קודם כל לחלוקה הזאתי, האם זה רעיונות, טכנולוגיות, מיזמים שמגיעים בחוץ או שזה רעיונות טכנולוגיות ומיזמים שבאים בפנים ואנחנו רק רוצים ליצור להם סביבה נכונה וגם פה, אז מה יש? אז יש פה אחד, אם זה דברים שהם בקור והם בפנים אז אנחנו נביא אותם לאותה חממה באקסטריטוריה שהיא הרבה יותר מתאימה לחש... לת... לסטארט-אפים ומעבר לזה גם לפעמים אקסטרטוריה זה מאפשרת לא פעם יש גם מלחמות בין UBS שונים ואין מעבר מידע טוב היא תוכל להיות איזה גוף שכן מקבל את המידע ביניהם אז במקום שזה יקרה ביחידה אחת שבה לא תמיד תדע מה היחידה 2 ו7 ו11 עושים מביאים את זה למקום שבו עושים חדשנות מרכזית שהיא כן ממושקת לכל ה-USB של הארגון ויודעת ל... לקדם את זה כיוון אחר, כשזה יש טכנולוגיות מתוך הארגון הזה שהם לא בקור, אז בעצם מה, תהיה מקום להנביא אותם ואחרי זה להפוך אותם לחברות עצמאיות. אנחנו ניקח אותם מהחברה, אם הראשון זה ניקח להנביא אותם ונחזיר אותם אחרי זה לחברה, השני זה ניקח להנביא אותם ואחרי זה נעשה שם ספינוף, אוף נוצאת בחוץ לחברה עצמאית, בדיוק כמו הסיפור שהספרת לכם על קומפיוג'ן. והכיוון השני זה כמו, בשלבים יותר מוקדמים אבל כמו קרנות תאגידיות. בעצם זה יכול להיות חברות חיצוניות שיעסקו בקור שלהם, וזו אחות חברות חיצוניות שיעסקו לא בקור שלהם, אז זה בחמות. אקסלרטורים, שוב אני רק ככה נותן לכם את המבט רחב, אז גם יש מגוון שלם של, של, של מטרות שאפשר להשיג מאקסלרטורים לתאגיד. אני אסתכל פה, א' המטרה היא מופשדת או קונקרטית, וב' קו היא מורכבת. אז נגיד המטרה שהרבה פעמים אקסלרטורים תאגידים מתחילים איתה, זה בכלל ייצור איזה PR, איזה מיתוג חדשני, בוא נעשה אקסלרטור, זה לא יקר מדי, זה כן פתאום ימתג את עצמנו כיותר חדשנים, זה בלי קשר, גם בערוצים אחרים יביא לנו עוד חדשנות, כי פתאום נתפס כחברה יותר חדשנית, והרבה פעמים לא פעם אקסלרטור מתחילים שם, כי זה הכי פשוט. אחרי זה, לא פעם עושים את זה כסנסורים לשוק. נגיד האקסלרטור של סיטי, אחד התמריצים העיקריים שלו לקום, הוא אמר בוא נקרא משהו מטורף בעולם הפינטק. אנחנו שחקן מאוד דומיננטי בעולם הפייננס, אנחנו לא, לא יודעים מה קורה פה, אנחנו חייבים סנסורים. אנחנו חייבים להבין... לא, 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 זה לא קורה. מה? גיל. לא, לא, הנה, חזרנו, גיל. חזרנו, חזרנו, אל חזר, חזרנו. לנו. חזרנו. חזרנו, חזרנו, הכל בסדר. האקסלרדרוס שלנו עושה שני מחזורים בשנה, פונים אליו בין 400 ל-500 סטארט-אפים בשנה, אז הוא מכיר את כל האקוסיסטם. עם עם כזה, עם... תוך שנתיים הוא הכיר לגמרי מה קורה בישראל, אז זה, אז זה הכלי הבא של כלי שבעצם לעזור למפות מה קורה בסביבנו, וזה הרבה פעמים עושים תאגידים שקורה איזה, איזה מהפכה מאוד גדולה בתחום שלהם, הם רוצים איזה סנסורים להבין מה קורה פה למפות טיפה את הסיפור. והרמה הבאה מופשטת, זה כמו שאמרתי, השינוי המים זה יותר ארגוני. בעצם על ידי זה שנביא, שהאנשים מהארגון שלנו, הם יהיו המנטורים והם יעבדו איתם, הם ידבקו בחיידק החדשני, בח, בחיידק היזמי. כמו שאני ועידית מכירים זה חיידק מאוד מידבק, שנוגעים בו אי אפשר לעזוב אותו אז זה בדברים המפשוטים, ואחרי יש דברים יותר קונקרטיים אז נגיד הדברים הפשוטים זה ליצור שותפי מכירה נגיד סיטי בשלב הראשון עשו הרבה שותפי מכירה או גם מייקר, מייקרוסופט גם עושים את זה בואו נקנה כאלה, כאלה שהם ימכרו מוצרים ואנחנו נהיה צינור שיווק שלהם אנחנו נעשה איזה דיזיין פרטנר איתם ונתממשק איתם לא איזה חיבור עמוק טכנולוגי אבל איזה ממשק זה, זה הדברים היותר קלים הדברים הטיפה יותר מסובכים, באמת אקסלרטור כמו של קוקה קולה, The Bridge, שאני מנסה להכניס את הטכנולוגיות פנימה, כי אז זה כבר, וזה עידית יודעת הרבה יותר טוב, טוב, טוב ממני, אתה כבר מתחיל להיכנס למורכבות הארגונית, כי פה צריך, שהיחידות מסכימות להכניס את זה, אז זה כבר יותר מורכב לאקסלרטור, ויש את הדברים הכי מורכבים באמת, ללכת לליבה, שבעצם האקסלרטור יהיה כלי שיוצר דילפלור עתידי לקופריט VC, שהקופריט VC יוצא דילפלור עתידי לרכישות, אני יוצא פה, אני אומר אוקיי אם אקסלרטור אני אפגוש כל שנה, שוב, בסינון 400, אבל אחרי זה ילווה כל שנה נגיד 20 חברות, בקופרט VC אני כל שנה אשקיע בשתי חברות, וברכישות אני פעם בשלוש שנים לרכוש חברה. אני בעצם יוצר פה איזה משפך שמאפשר לי להק, להקטין את האינפורמציה הסימטרית, להכיר יותר טוב, לשלב יותר טוב, אז זה, זה המטרות השונות של אקסלרטורים. שוב, אני יודע שכרגע אני מציב אתכם במידה... אז עכשיו אני חוזר למרקו, אז הרעיון בעצם, כמו שאתם רואים, יש מגוון, מגו... יש... קודם כל יש פה תמריץ מאוד גדול היום לתאגידים לעסוק בזה, יש מגוון של כלים אה... ואותה מה שנורא חשוב לבנות באיזה פאנל מאוד מסודר שיעשה שכל ושיעבוד בצור... בצורה יעילה אז רק ככה לסכם, שוב, אז מה זה העולם של חדשנות סגורה, עולם הישן, העולם הישן היה, יש לחברה את הבסיס הטכנולוגיה שלה, יש לה את האנשי מהירות שלה, יש לה את הצ'אנלים השונים שלה לה, להגיע ללקוחות שלה ובעצם כל תהליך חדשנות כולו, כל המשפחה הזה נעשה רק עם הקולות החיצוניים זה התחיל מרעיונות שעלו מיחידות הטכנולוגיות שלהם זה המשיך בסינון, זיהוי מרקט אופרטינטי על ידי אנשי המכירות שלהם הסינון נעשה על ידי אותם שני כוחות, גם האנשים בטכנולוגיה פנימיים וגם אנשי המכירות הפנימיים שלהם הפיתוח נעשה בפנים וההגעה ללקוחות נעשתה מבפנים שתי בעיות חמורות שיש פה, אחד, מה שהזכרנו, המון דברים נזרקים לרצפה. אם יש לי טכנולוגיות מצוינות, אבל שהן לא בקור core ביזנס שלי, בקורס אסטרטגיה למדתי, עם בועז אני חושב, וממי שלמדתם, אנחנו לא עושים דברים שהם מחוץ לקורקיזי, זה יפגע לי ב, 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 בזיקוק האסטרטגיה שלי, ולכן המון דברים שבעלי ערך היו נזרקים לפח. והבעיה יותר חמורה, כשהיית מפסיד הזדמנות, עם... אם היית לא מזהה טרנד חשוב, לא מזהה איזה משהו חשוב, אז היית במצב מאוד קשה, או שהיית רוכש את זה עכשיו בהמון כסף, או שבעצם היית מפסיד את החדשנות הזאת והיית מאוד נפגע. ובעצם מה החדשנות הפתוחה עושה? היא מוסיפה עוד בסיס, מעבר לבסיס הפנימי יש גם בסיס החיצוני. ובעצם כל אחד מהתהליכים שלנו, השלב הראשון של זיהוי טכנולוגיות ואידיאשן, אז יש גם את האלמנט החיצוני וגם הפנימי. השלב השני של מיון מה ההזדמנות בשוק, חלקם על ידי אנשים פנימיים, חלקם נגיד אנחנו רואים באקסלרייטור, פתאום כל מיני מתוך 400 חברות שפונות לנו כל שנה כל מיני כיוונים אנחנו מזהים הזדמנויות חדשות. Ee, בסלקציה עצמה גם, אנחנו נעזר גם מקלות פנימיים וגם מקוחות חיצוניים נגיד אוסם אוסמנט, עכשיו יש להם אה, פלטפורמה של הבישולים שהיא גם עוזרת לסינונים שלהם, גם הם נעזרים בזה לסינון של מה נכון ומה לא אה, כאשר יש להם טכנולוגיות שהן לא בקור שלהם, עושים לייסנסים לחברות חוק אה... או עושים ספין-אוף לחברות שלהם יכולים, או לעשות לייסנס לחברות לא שלהם בכלל, לא לעשות ספין-אוף ושוב, אז גם דברים שהם לא במרקט שלהם אפשר לפעול שם. ה אה, גם, הוא פנימי וחיצוני, יכול להיות שחלקו יעשה כמו שהיינו אצל חוואמי, גם עם קרחות חיצוניים, לא רק עם פנימיים וגם מעגל השוק יעשה גם קרחות פנימיים וגם קרחות חיצוניים, לפעמים נמכור דרך פרטנרים ולא דרכנו וכן הלאה, זה בעצם יוצר לנו עושר הרבה יותר גדול וזה כלי ותכף אני אסביר את זה טיפה יותר לעומק שהוא מאוד עוזר לנו לא לפספס את ההזדמנויות כי, כי בעצם בחדשנות יש לי שני סוגי בעיות מה שנקרא false negative and false positive אני יכול להשקיע בטכנולוגיה לא, לא נכונה וזה יעלה לי הרבה כסף ואני אפסיד אבל דווקא זה כל, כל התהליכים של new Project development הרגילים אם עושים אותם נכון הם אמורים להתמודד עם זה, ברור שהם לא מאה אחוז מושלמים אבל תהליכי New Product Development שלמדתם בקורס אייל מעוז זה מה שהם עושים, הם משפך שאמור באמת לגרום שלא נעשה השקעות מטורפות במשהו לא נכון, זה לפעמים יותר טוב ופחות טוב אבל, זה... אבל מה שהחדשות הסגורה לא תטפל בו זה כשפספסתי ראון טוב כי פספסתי רון טוב, פספסתי טוב, והחדשות הפתוחה מאפשרת לי בכל שלב הדרך, אני יכול עם סנסורים שונים, לפעמים אני יכול לקלוט את זה כבר ברמת האקסלרטור, לפעמים אני אקפוס את זה ברמת החממה, לפעמים בקופריטס VC, לפעמים בצורה הכי היקרה ב... ברכישה, אבל תמיד אני לא, גם פספסתי משהו, יש לי מספיק כלים להחזיר אותו פנימה ולא לאבד עכשיו את כל, ה... את כל האזור החדש הזה, או בכלל שהחברה עכשיו לא תשרוד כי זה התחום החשוב הזה. בעצם מאפשר לי כלי הרבה יותר חזק להתמודד עם המקומות שפספסתי. וזה החשבות הגדולה של זה, ושוב, אני לא אטיש אתכם, אבל כל הכלים שקודם סיפרתי לכם, אני יכול כל אחד מהמסים, כל אחד מהאזורים האלה להגיד מי רלוונטי פה ומי רלוונטי במקום אחר, אבל אני לא אטיש אתכם עם זה. אז תתרשי לי עוד עשר דקות, טניה, כמה את קשוחה? מה זה, אני לא קשוחה, אני מרותקת, 아, אני רוצה טוב. אה, את לא קשוחה? אה, סבבה, אז אם את לא קשוחה אז אני עכשיו מתחיל, כי כבר רצתי, אמרתי... תקשיב, אני שותקת שעה כבר, זה נדיר. נדיר. תמשיך. אז אני רוצ עם כמה אתגרים חשובים בתחום הזה. אז האתגר הראשון של ה-open innovation זה בעצם אנחנו צריכים לחבר פה בין תרבות ה-cooperate שהיא תרבות יותר מרובעת, מבוססת על רוטינות, מבוססת על צורות עבודה שהן מאוד טובות ליעילות תפעולית, לבין תרבות הסטארט-אפ שזו תרבות אחרת לגמרי, שוב אמרתם שאתם מתווכחים עם אבי מזור, אם אני צודק או הוא צודק, זה לא הוא צודק או אני צודק אבל זה תרבות אחרת, זה הורים שונים, אז זה הדבר הראשון שצריכים לחבר בין תרבות אחת של קופרויט לתרבות אחת של סטארט-אפים. הדבר השני, בין תהליך ווטרפול לינארי, סך הכל התהליך ה-New Project Development, בתוך תאגיד הוא תהליך די לינארי אמור להיות, יש איזה תהליך של ווטרפול שבו אני, אני מזהה הזדמנות, אני עושה את ה-visibility test, אני עושה את ה-plan וכן הלאה וכן הלאה, לבין התהליך הסטארט-אפי שהוא קאוטי, וה-open innovation שבאמת מגיעים לדברים מהאמצע ומהסוף ומפה ומשם ו... ושחקנים שונים זה גם לא פה שזה יש איזה סדר מסודר זה עובר ממחקה א' למחלקה ב' יש איזה תהליך ארגוני מסודר פה זה, ראיתם זה תהליך אתם ראיתם כמה הציור הזה מפחיד זה, זה תהליך שיש בו המון המון חלקים זה, זה תהליך מאוד מורכב ולכן באתגר הזה קודם כל אנשי מי שיושב בתפקידים של מנהלי open innovation שלשמחתי אני יכול להגיד שזה יש רוב נשי שם אז uh, הוא צריך להיות כמו בציורים, מי שיודע לחבר בין כל העולמות הנורא מורכבים האלה שמדברים בשפות שונות, uh, אז זה תפקיד מאוד מורכב, מצד שני זה תפקיד, מי שהולך לתפקיד open innovation זה בסיס לקפיצה מטורפת בקריירה, כי אתם גם לומדים לעבוד עם כולם, אתם לומדים לדבר עם ה-top executive ו-cooperate כי מולם עובדים open innovation, אתם לומדים לעבוד עם האקו סיסטם היזמי כי איתו אתם עובדים כל היום, אז באמת זה בסיס אחרי זה לפיתוח כעיון מאוד מאוד מרשים. מעבר לזה עוד דבר מאוד מסובך בקואורדינציה שיש פה זה בין תרבות של failure is not an option. בגלל שבתאגיד, עשיתם את הקורס פיתוח מוצרים חדשים של אל מעוז אני חושב, חבר'ה, חלק מאלה שפה מאונו, אז תהליך של פיתוח מוצר חדש זה תהליך של הרבה, לפעמים מאות מיליוני דולרים ולכן failure is not an option אחרי אנחנו עושים תהליך שאנחנו לא יכולים בכלל להגיע לפיילר לעומת העולם הסטארט-אפים של הלין הלינד סטארטאפ ש... שאנחנו חייבים להיקשר, אנחנו יודעים שניקשר בתהליך הזה ואנחנו עושים ניסוי וטעייה וגם בין שני התרבויות האלה אנחנו רוצים לגשר אז יש פה אתגר מאוד מורכב לנהל את התהליכים האלה אבל יש בהם הרבה מאוד פוטנציאל ובשביל לגשר בסיפור הזה מאוד חשוב פה להגדיר נכון את ה-KPI אחד הדברים שאני ראיתי, ראיינתי בשנים האחרונות הרבה מאוד מנהלי חדשות פתוחה וכשלא מגדירים נכון את ה-KPI אז אנחנו צריכים להבין שלבנות שבתל... משפך מלא של חדשות פתוחה זה תהליך ארוך, התוצאות לא יגיעו ישר, מראש חדשות לוקחת זמן, אז צריכים להגדיר מאוד נכון KPI תהליכים. פגשתי עם... הרבה מקרים שהקימו יחידת Open Innovation ואחרי שנה-שנתיים סגרו אותה כי פתאום הסתכלו והתוצאות רעות, אבל הן לא רעות, הן לא, לא הבינו מראש מה ה-KPI שצריך להגדיר לשלבים האלה מבין זה אני תכף אסקיר את זה גם, גם חשוב למרות שכאילו open innovation מטרתו להביא את החדשנות הרדיקלית חייבים לייצר fast winners כי בסוף ההנהלה אין לה תמיד passion להכל, הם צריכים לראות גם תוצאות ידיעות ולכן צריך גם לעשות פה דברים שייצרו הצלחות כבר בטווח היותר קצר אז זה עוד חלק מהאתגרים אז בואו נציג בצורה מסודרת אז מהם האתגרים והסיכונים ואחרי זה אז כמה נקודות שיכולות לעזור את מודדתם אז א' בעיקר שוב, עם, בנושאים של כל פלטפורמות, כמו שראינו של crowd sourcing שיש לי 40 מיליון אה, אנשים שיש להם דעות אני צריך להכניס מישהו? הפכת אותי, ואני הכנסתי לא, הכנסתי. אני הכנסתי אבל שתדע לך מיכאל שטיינר יש לו יום הולדת היום הוא גר בארצות הברית ביום הולדת שלו הוא מתחבר למפגש שלך שת... אמרתי לך שיושיא לב אם הוא לא <רגעת> מיכאל מזל טוב תודה רבה, לא רוצה להגזים, רק שלום, אהלן, תודה. אהלן. אז הסיפור, אנחנו בעיקר משתמשים בפלטפורמות האלה, כמו אלה עם, ה... כמו שהייתי, 40 מיליון יוזרים שנותנים רעיונות, או 40 אלף מפתחים שמפתחים דברים, אבל גם אם זה מאוד סטארט-אפים, זה יכול להיות, אם נערים את התהליך הזה לא נכון, זה תהליך שהוא יהיה יקר ולא יעיל ולא יביא לשום מקום, יביא רק לכאוס בחברה. אז א', חשוב להבין, לבנות משפך מאוד מסודר, להבין מה אנחנו מחפשים ומה אנחנו לא מחפשים, לעשות לנו כללים מאוד ברורים לאן הולכים, כללים איך, איך מתקדמים משלב אחד למשפך לשלב הבא למשפך, כי אם לא זה יהיה המון עבודה, חסר תועלת, וזה מתכון בטוח שחברות אומרים וואי זה רעיון מדליק, בונים איזה פלטפורמת crowd sourcing וזה אסון נוראי. הדבר הבא, זה גם קשר הקודם, שוב כללים מאוד ברורים, איך עובד המשפך הזה, שהוא אחד הדברים ששוב ראיתי הרבה, משפכים שחסר להם איזה חוליה בדרך, בסוף משפך שיש לו, תחשבו על משפך מה שיש לו באמצע חור ענק, אז הוא לא יעיל, אנחנו חייבים שכשאנחנו בונים את המשפך לחשוב מאלף עד תף על כל המשפך כולו, כי אם אין לי המון דברים מדליקים של סדנאות, דיזיין פינקינג ואיי-דייישן ופה ושם, אבל אחרי זה מה שיתפוס את זה, זה לא יוביל לשום דבר, זה נורא כיף אבל זה לא יוביל לשום דבר, אנחנו צריכים מראש נחשוב פה ברמה של תהליכית, בצורה של משפך, עם נהלים מאוד ברורים איך עוברים בין הדברים השונים, והרבה פעמים יש פה הרבה יחידות שונות שעובדות בחלקים האלה. לא פעם הקושי זה פתאום להכניס את זה פתאום לתוך ה-USB, עד לשם זה עובד יופי, אבל אז להטמיע את זה ל-USB ושהם יקלטו את זה, זה לא עובד. אז צריכים פה נהלים מאוד ברורים, להגדיר את זה מאוד טוב, להגדיר KPI מאוד ברורים כולל. אחד, בדרך ההתנגדות היא... מנהלי ה-USB, גם ככה יש להם על הראש כל כך הרבה דברים, פתאום מגיע להם איזה נודניק או נודניקית שאומרים להם חדשנות, גם ככה אני לא מצליח לעמוד בידים השנתיים שלי, אז מאוד חשוב לקבל את, את הגיבוי של ההנהלה ושזה ייכנס ל-KPI שלהם, זה לא ייכנס ל-KPI של המנהלי ה-USB, זה לא יקרה. יש להם כל הזמן מעבר לראש משימות, אז נורא חשוב גם את זה שה-KPI יוגדרו, ויוגדרו גם בהקשר הזה נכון, ההגדרה לא יכולה להיות בשלב הראשון לאכשר לתוצאות, אז להגדיר, כן. אתה צריך לעשות שלוש פיילוטים בשנה, אתה צריך להגדיר גם ברמה תהליכית את ה-KPI מתוך הבנה שייקח הזמן עד שנביא תוצאות ואנחנו צריכים לבנות אבל שגם התהליך הוא חלק מה-KPI עצמו. חייבים פה תרבות שבאמת, שהפחד ש... הגדול תמיד של חדשון פתוחה, אה, מחר יפטרו אותנו, יבנו פה עכשיו דבר מאוד יעיל, א' הם צריכים להבין שזה בכלל לא קשור, בדרך כלל חברה שפותחת חדשון פתוחה יעילה, גם אנשי הפיתוח הפנימיים שלהם יגדלו ולא יצמצמו יהיה הרבה יותר חדשנות, כי בסוף זה לא עובד בלי החקנותות הפנימית, והם חשובים שם, אבל שוב צריך תרבות שיודעים לשתף, שיודעים לקבל רעיונות מבחוץ, ושוב זה סיפור מאוד מורכב שעליו בטוח אידית תפרט יותר ממני, כי היא עוסקת הרבה יותר בהקשרים האלה, צריך כן לגעת פה לא פעם בממשקים לנושאים של קניין רוחני ותגמולים שאנחנו, שוב, השאלה הראשונה שעידית שאלה, מה מקבלים החבר'ה האלה? כי זו שאלה גדולה. צריך פה שאני עוסק עם גופים פנימיים וחיצוניים וסוגים שונים של גופים, נגיד ללגו שהם עושים גם איזה איידיאשן כזה, אז כן ממציא של הרעיון מקבל אחוז מההכנסות מאותו רעיון שהוא מחר. הוא המציא איזה, איזה לגו חדש והוא ימכר אז יש לו אחוז מההכנסות. צריכים להגדיר פה בצורה מאוד סודרת את כל נושא הקנאה הרוחני והסוגיות משפטיות אחרות ביניהם, כי אם לא זה יכול מאוד לתקוע את זה וחשוב בסוף שיהיה פה אסטרטגיה מאוד ברורה לאן אנחנו הולכים. הרבה חברות התחילו עם איזה כלי שתיים וזה בסדר בהתחלה, אבל מהר מאוד צריך להגיד אוקיי, מה המטרה שלנו בזה? מה אנחנו רוצים לעשות בזה, מה אנחנו לא רוצים לעשות בזה? ראינו בקייס צאדי הראשון דרך אגב, אתה מוצא שהבנה מאוד יפה, אפל הבינו מה אנחנו כן רוצים חדשון פתוחה, מה אנחנו לא רוצים חדשון פתוחה, איפה אנחנו לא צריכים את זה, איפה אנחנו כן צריכים, אז להגדיר את זה היטב, כמו שאמרתי להגדיר היטב את ה-KPI לאורך התהליך להבין ש... ה-KPI שנגדיר לשנה אחת, לשנה שלוש, לשנה חמש, יהיו שונים לחלוטין ובתוך זה חובה, בגלל הקושי בסוף של הנהלות, לראות שיש פה איזה מרכז הפסד די הרבה שנים בהתחלה, לייצר פה גם fast winners גם דברים שכביכול לא היו צריכים להיות, גם uh, חדשאות מינורית שמתממשי את הדברים, אבל זה נורא לא חשוב שנוכל להראות כבר בהתחלה שזה מביא לנו ערך, אז לא רק לא לחפש פה את הדברים הענקיים, גם לחפש פה את הדברים הקטנים שייתנו את ההצלחה לאורך הדרך אני קצת חוזר אבל אחד הדברים שנורא חשוב פה זה מחויבות מאוד ראשונה נולדה זה המון פעמים לא פעם זה נוצר מה שנקרא emergence strategy זה נולד מלמטה מגיע איזה משוגע לדבר בטח עידית פגשה מנהלים כאלה פתאום מגיע איזה מישהו והוא התאהב ברעיון הזה והוא הוביל את זה אז בלי זה משוגע לדבר פנימי זה לא יקרה אבל מהר מאוד צריך שעל מנת תהיה מחויבת לזה כי אם היא לא תהיה מחויבת בגלל שזה תהליך מורכב אז המון פעמים ראיתי מקרים שזה קמה יחידת חדשות פתוחה לשנה-שנתיים, ואז נסגרה, כי לא הייתה פה את המחויבות של הנהלה, ושאין מחויבות של הנהלה, מנהלי ה-USB מבינים את זה. היחידת נסגריות מבינים את זה, הם מבינים שיש פה מחויבות, זה ישנה לחלוטין, אז זה סופר קריטי. חייבים פה צ'מפיון. ראיתי מקרים שעזב אותו אחד שהתחיל את זה, ותוך שנתיים זה התמסמס לחלוטין. אין פה את הצ'מפיון שמוביל את זה, המשוגע לדבר הזה לא יקרה. עוד דבר זה צריך נקודה נוספת, זאת אותה נקודה. מאוד חשוב בתהליך הזה גם לשתף החוצה. יש לנו, שוב, בישראל יש אקו סיסטם מדהים של סטארט-אפים. אם אתם מספרים להם, הנה האתגרים שלנו, חברה גדולה אומרת להם, הנה תשמעו, זה שלושת האתגרים שלנו בשנה הקרובה, אז פתאום יגיעו לכם המוני דברים. רק לה, להגיד להם פעם בשנה להוציא להם, הנה האתגרים שכרגע אנחנו מודדים איתם, ישפיע בצורה דרמטית על מה יגיע לכם. להבין, יש פה מגוון כלים, כל אחד יש לו יתרונות וחסרונות, שוב, זה צריך לדעת בקורס שלי, זה כבר באמת לעבור לעומק על כל אחד מהם, אבל כל חברה צריכה להחליט מה נכון לה, מה לא נכון לה, יש גם התפתחות, אני מראה ב שלי גם קורס, שבדרך כלל זה נכון, יש כלים שהם יותר מורכבים, לא מתחילים איתם, מתחילים הכלים היותר פשוטים ולאט לאט מטפסים, בדרך כלל הארגונים שעשו זה נכון, בנו את זה מאוד אבולוציוני, התחילו מדברים יותר פשוטים ולאט לאט קיבלו ביטחון קיבלו ניסיון ולקחו כלים יותר מורכבים, אז לא מתחילים ישר עם המורכבים ביניהם. וחשוב נורא להבין, וזה הבנו בקורונה היטב, חדשנות זה שריר. גם אם אך לא רואים את זה צואה משוגעת בשנים הרגילות, כשיקרה המשבר והוא יקרה מתישהו, אז יהיה צואה משוגעת. ראו את זה בקורונה, מי שרגיל לעשות חדשנות, שהגיעה הקורונה, תוך רגע טס עם חדשנות. ומי שלא רגיל, ואז הוא נזכר בקורונה, שצריך לעשות חדשנות, אז עכשיו הוא צריך לבנות את ה... תהליכים ארגוניים יחסים חדשנות, כלים יותר ארגוניים, ולך עכשיו להזיז את התרבות הארגונית, וזה לא קורה. אז, אז אפילו אם התשואה ביום יום היא לא מספיק גבוהה בתהליך הזה, כשיגיע משברים, אנחנו בעולם שיש בו המון משברים, מי שעושה את זה ברוטינה, אז שיהיה מצב חירום, הוא יצטרך להפעיל את זה היטב, ולכן זה סופר קריטי לבנות השיר, את השריר הזה. <אז> בסיכום לגמרי, אז שוב, רואים היום המון ארגונים שחושבים שהם עושים חדשנות פתוחה, עושים טקטיקה של חדשה ושתוכה, עושים בלי סוף אקתון ובלי סוף דברים חייבים פה אסטרטגיה בלי אסטרטגיה זה, זה כלום זה נורא נחמד האקתונים והדיזיין פינקינג שוב זה יכול להיות בפני עצמו כסדנאות סתם אם hr סתם עושה את זה כמשהו בעת שאין לו זו מטרה גדולה זה, זה לא מזיק נורא אבל אקתונים וסדנאות דיזיין פינקינג ואיזה קראוד סורסינג שלא ברור בשביל מה הוא בדיוק לא מבינים, לא מבינים לכלום חברות חייבות לשאול את עצמן מה הן רוצות להשיג בזה בדיוק ועל ידי זה לבנות תהליך מאוד מסודר בהקשר הזה ולא סתם לשים בחלון ראווה כאילו יש להם חדשנות כי זה לא יעשה כלום. טוב, זה כבר חזרה, אז אני אגיד שוב את הדבר הזה. אני אגיד שוב, אני רק אני רוצה להגיד אחד הדברים המעניינים זה שלישראל יש הזדמנות להיות, היא כבר מתחילה להיות המובילה העולמית בתחום הזה. למה? כי בעצם מה צריך לחדשנות? פתוחה? א', צריך אקו סיסטם של יזמות וחדשנות פורח ובישראל כמו שאנחנו יודעים אנחנו נקראים סטארט-אפ ניישן יש פה אלפי סטארט-אפים תעשיית יזמות וחדשנות דינמית להפליא אז את זה יש דבר שני שצריך זה את הקופורייט בישראל יש היום מעל 400 מרכזי פיתוח של קופורייט בינלאומיים והרבה מרכזי הפיתוח הם מרכזי פיתוח גם מובילים אסטרטגיים שככה מאוד מקשיבים להם אבל הדבר השלישי שיש בישראל, שזה הקסם ש... בהקשר הזה, אמרתי שזה נורא מסובך החיבור הזה בין התאגיד לבין הסטארט-אפ. אבל בישראל גם הקורפרייט שלנו הם לא קורפרייט מש... אמריקה. הם לא קורפרייט אמריקה לא והם לא קורפרייט גרמניה, גם... הם לא מספיק מעונבים. אבל פה זה יתרון. כי דווקא בישראל הפער הזה בין הקורפרייט לבין הסטארט-אפ הוא קצת יותר קטן. ולכן אני חושב שישראל יכולה להפוך ל-open innovation nation. אופן נובעיישן אין קצת זה א. היא יכולה להפוך לזה, אנחנו כבר רואים בישראל שמעל מעל 100 תאגידים רב לאומיים שיש להם מרכזי אופן נובעיישן בישראל, לפעמים זה המרכז אופן נובעיישן היחיד בעולם ולמרות שההדקווטר לא נמצא בישראל אז הם פתחו את אופן נובעיישן פה אבל זה גם חשוב אסטרטגית לישראל כי זה מרכזים סופר אסטרטגיים מרכזים שבעצם אם יש פה מרכז open innovation אז יהיה פה מרכז פיתוח ואולי אפילו יהיה פה מרכז ייצור כי לפעמים בשביל open innovation כדאי שגם יהיה ייצור קרוב בשביל כל מיני טסטים מהירים אז זה מרכז שיש לו עוצמה אדירה שאם ישראל תצליח באמת עשיתי שתי הרצאות גם לגופים מהממשלה בהקשר הזה אני חושב שאם ישראל תצליח באמת לבסס את עצמה כי ה-open innovation nation זה, זה משהו שגם במשברים כלכליים נותן המון עוצמה כי זה א', אמרתי במשברים, בדרך כלל החלק של אונוביישן הוא הכי חשוב, וב', זה מושך מסביבו דברים אחרים, כי אם אנחנו הולכים באמת למרכז חזק של אופן נוביישן, כמו שאמרתי הוא צריך מרכז פיתוח לידו, לפעמים צריך ייצור לידו, לפעמים גם צריך אנשי מכרות כבר לידו, אז הוא כבר יוצר לא פעם לא רק את ההייטק להביא לפה, לא רק את ה R&D, אלא למשוך עוד גופים של התאגידים לפה, ואני חושב שישראל היא כבר בכיוון הזה, יכולה להפוך בהחלט אה, ל-open Innovation nation. ואמירה אחרונה לכם, וכמו שאמרתי, זה צומת, לדעתי, מהטובות ביותר לביטוח קריירה. ללכת למקום כזה, לומדים את כל העולמות, באמת, את עולם הקופרט, את, הקופר, את עולם הסטארט-אפים, גם טיפה תעולם הממשק עם, עם הממשלה בהקשרים האלה ותוכניות תמיכה, אפשר לעבור, להיות, לעבוד אחרי זה בעולמות הוויסים, זה מישהו מעניין, זה <אז> ממש מתמשק עם כל העולמות, אז כנקודה... פיבוטלית ופיתוח קריירה, אני חושב שזו נקודה מאוד כדאית. אז לחפש משרות כאלה. זהו, אני חושב שבזה... מחכי משרות, קודם צריך ללמוד. אני מבקשת קורס השלמה, אני לא... אז תיישבו להתמחות ב... למה לאייל מעוז היינו שני קורסים? לחנן יש שני קורסים, ולמה אנחנו ממך קיבלנו רק אחד? זה לא הוגן. אני חושבת שבאמת הנושא הזה, קודם כל אני שמחה שדיברת על זה בקורס שלנו, כמה זה חשוב, אני שמחה ששמענו את זה, אבל תגיד איך אנחנו, איפה לומדים את זה, זה תואר שני נפרד? לא, לא, התמחות נוספת. התמחות נוספת. עכשיו הפכתי להיות איש שיווק, אז אתם יכולים בסוף התואר שלכם להירשם ב-5000 שקלים להתמחות נוספת, זה שישה קורסים, זה פתוח לכם בעצם לכל החיים? די. בוגרים, ש... מישהו לא בוגר זה עולה לו חמש אלף שקל התמחות נוספת, מישהו בוגר MBA של מקום אחר, לכן חמש איך נקראת ההתמחות? התמחות גילה, אבנימלך? נק... אישנה נקראת... לא נקראת, לא, אוקיי. היא נקראת בועז, עידית, אוהד ואבנימלך. אוקיי, היא נקראת אסטרטגיה, חדשנות שם... ויזמות. אני, איפה חותמים? תשלח לי את <laughs> עכשיו, <laughs> דחוף? מה זה? <laughs> למה לא ידענו מזה? תעניי הכי קל בעולם לעשות עלייך שיווק, זה מטורף, לא ידעתי. כנראה בתחום מסוים, את יודעת, בעולמות של ידע, נראה שהיא לא שבעה מזה אף פעם. לא, נולדתי ככה, זה כבר אבוד. כשנולדתי, כשיצאתי מאימא שלי, אז צרחתי, למה? אז מאז אני שואלת, לה, גיל, אני פשוט... אני רוצה לבצע לכם להזמין גם את איתי גרין. כתבתי לך את זה. אני כבר יש לי שיחה איתו ביום רביעי. איתי הוא, מכירת איתי עידית, נכון? כן. איתי הוא מרד חזק בתחום הזה גם. הוא מאוד עוסק באזורים מאוד ספציפיים ובהם הוא עם ידע ענק ומוביל תהליכים מאוד גדולים. כמה שיעורים יש בהתמחות שדיברת עליה? זה שישה קורסים? ההתמחות זה שישה קורסים. אוקיי. אז זה סמסטר אחד? לא, זה אתם בעצם מצטרפים למחזור, אז זה שלושה טרימסטרים, אתם עושים שני קורסים בטרימסטר, כאילו משהו מאוד בלי לחץ בהקשר הזה. מדהים. רז, מה אומר? בתור מישהו ששחרר מיקרופון, כי ככה לא נשמע אותך, אבל אתה יודע, על רז הכל, הוא ידע בממשל, הוא... מה אומר? אני רוצה לשמוע. אני אומר שזה מרתק, אני חושב שהתחום של ה-open innovation הוא אחד הנושאים הבאמת מעניינים, מרתקים וחשובים בכל מה שקשור למושג הזה שנקרא חדשנות, טרנספורמציה דיגיטלית וגיל נתן לנו סקירה מאוד יפה של התחום החשוב הזה הוא לא הזכיר טרנספורמציה דיגיטלית אף פעם. לא הוא לא צריך להזכיר חדשנות וטרנספורמציה דיגיטלית הם חברים טובים. נכון. אז תסכים לי איזה קורסים אתה למד במערכות מידע? אסטרטגיית מערכות מידע ודיגיטל, זה ככה נקרא הקורס, כאשר חלק די משמעותי ממנו עוסק בטרנספורמציה הדיגיטלית. אז אני הייתה לי אסוציאציה כזאת שהכלים הם שונים ורבים וכמו שאמרת הם שרירים בעצם שצריך לדעת להפעיל אותם וביחד גם בצורה מסונכרנת. אבל השרירים מחוברים לשלד נכון ושלד זה טקטיקה ואסטרטגיה והשיווק של הארגון זה שמניע זה בעצם, על זה אנחנו רואים את זה אבל מבחוץ כל זה זה גם המיתוג של החברה והנראות שלה כלפי חוץ ואיך היא מדברת החוצה ומה היא שומעת פנימה זה כאילו גוף שלם שצריך לתפקד בצורה תקינה כן, דרך אגב גם את המיתוג, נגעתי בזה נורא בקטנה אבל נגיד אה, מה שנקרא פעם טייקו אה, אינוביישן עכשיו נקרא ג'ונסון קונטרול אינוביישן זה אקסדרטור של ג'ונסון קונטרולר אז הם אמרו שאחל הסיבות היקרות שהם עושים את האקסלרטור שלהם, באמת זה למיתוג כי הם בעצם קלוגמורט שמוכר אלפי מוצרים אבל הם היו מגיעים, מה שסיפרו לי שאנשי המכירות שלהם היו מגיעים למכור עכשיו ללקוחות שלהם והיו מתחילים את המכירה עם אותו משהו יפה יפה עם איזה משהו יפהפה שהם הביאו מאיזה סטארט-אפ, איזה משהו מאוד חדשני שזה היה אחוז מהמכירה שלהם אבל זה היה ממנף להם הרבה יותר את כל שאר 99 אחוזים של המכירה מהדברים הסטנדרטיים שגם המתחרים שלהם מוכרים כי פתאום הם şimdi, התקשטו בצבע מאוד, חד.. בצבע מאוד חדשני אז לא פעם גם הכלי הזה עוזר למיתוג החדשני שגם לו יש ערך מכירתי אמיתי שבעצם... כן, הוא גם יוצר לקוחות נאמנים מסוג אחר כן, הם מרגישים פתאום מה זה חברה כי זה גם איזה מסר טוב זה כרגע משהו קטן אבל הם ימשיכו בזה הם יביאו עוד דברים הם יתקדמו קדימה הם לא ייתקעו אז הם ממש הם סיפרו לי שאנשי המכירות מתים על האקסלרטור אנשי המכירות של החברה שממש באים לשמוע מה, מה הדברים שיש כרגע, כי שיגיעו לנו עוד חצי שנה, כי הם, זה, זה נורא עוזר להם במכירה. פתאום זה פותח להם את השיחת מכירה ככה עם איזה משהו, מה, הם מוכרים גם כל מיני דברים כאלה נורא, הם מוכרים הם מוצ... כל מיני גלי עשן ודברים, כל מיני דברים ש... נורא משעממים, ופתאום הם מגיעים עם זה, איזה משהו מלהיב שם, זה פותח להם את כל המכירה, זה ממש, מי שהכי התלהם זה אנשי המכירות. אני, אני חייבת להגיד גם, גיל, תראה, קודם כל היה לי מרתק ממש, זה כל פעם מדהים כמה, כמה יש פער וכמה, ככל שאנחנו יודעים, אנחנו לא יודעים כלום, ויש לנו כל כך הרבה מימון, mm -hmm. אבל חש, חשבתי על זה גם, אני באה מהאסכולה של חדשנות סגורה, לא, אין ליום לי ארגון שאני עובדת איתו שאין בו חדשנות פתוחה גם, זה כל כך ברור מה שאמרת על המגמות האלה, ולי זה התחבר גם פתאום לעידן המידע, כי אם אנחנו היום ביומיים מייצרים כמות הידע שיוצרה בכל העולם עד שנת 2003, אני יכולה להמשיך ולבנות על חדשנות סגורה, אבל גם לבריין פאוור שיש לי בתוך ארגון יש לימיץ. שם. למה שקורה בחוץ אין, ופתאום היכולת שלי לייצר ידע חדש ומה שקורה מבחוץ ולפתוח את הראש להזדמנויות הופך להיות תנאי הכרחי אם אני רוצה לצמוח בקצב שיש היום בעידן המידע החדש הזה. אני חושב שבשתי ו... רמות, א' כמו שאתה אמרת, אין סיכוי שככה בידע, כמו שהאמירה בטוח שלא האנשים הכי חרמים בעולם, כולם עובדים אצלי. יש המון ידע חשוב אחר, אבל גם את הצורך פה, אבל זה לא צריך לחזק את הנושא של כמה חשוב הפאנל. כי עם הצפת ידע שיש לנו, אם לא נבנה פאנל יעיל, זה, זה יכול להיות גם הסוף. זה יהיה אוברוולמד ולא נצליח באמת לעשות עם זה שום דבר. אני, אני ככה נורא, אחד הדברים ש... ש, ש... אני רואה שהכי חשובים זה המצב של המשפך, איך בונים משפך, שזה מקרה גם מהחדשות הפנימית באמת, כמה זה חשוב לבנות. נכון, אבל גם פה אתה צודק, כי באמת, אני תמיד אומרת לאנשים שזה garbage in garbage out. אם אני לא אוודא שלמשפך שלי ייכנסו גם כמה יהלומים גולמיים, אני לא צריך לייצר קריסטל קליר דיימון בקצה השני שלו. אבל התהליכים, הכלים שאפילו הגדרת, הם תהליכים שכבר יודעים לסנן ולפילטר out דברים שהם לא רלוונטיים או מלכלכים את המערכת. זאת זאת נורא באמת, שוב אני אמחיש לכם רגע את הנושא הזה נגיד בלום אקסלרייטורים. בעון היה לנו אקסלרייטור, שלושה מחזורים הוא באמת היה ב-20 הטובים לא עשינו אותו בזה, אבל היה מתוך מעל 100 אקסלרייטורים, הוא היה ב-20 הטובים בארץ בתהליכים שלו אבל לצערנו קמנו די מאוחר עדיין לא היה לנו מניתים בסוף מה שקיבלנו לא קיבלנו דברים מאוד מאוד טובים אז גם אם לקחנו, בואו נגדיר את רמת החברות בין אחת לעשר, אז קיבלנו ברמה שתיים והבאנו לרמה חמש, זה נראה מאוד טוב, התוצאה הייתה בסוף חמש. יכול להיות שמייקרוסופט הם בכלל פחות טובים מאיתנו, אבל הם מקבלים תשע והם מוצאים את התשע אחת, אז הם יוצאים הרבה יותר טוב. אז, אז נורא חשוב לספר את זה לקבל את האיכות הטובה. ופעם שבע הסיפור הזה של להגדיר אסטרטגיה ברורה ולהוציא call for מה אנחנו מחפשים, ספר לאקוויסט לא <עקוד> הזה מה אנחנו מחפשים, זה יביא לנו דיל דילפון טוב. להגיד מה אנחנו חפשים ומה אנחנו לא מחפשים, לא חשוב להגיד, כמו באסטרטגיה בכלל. בטח היה על לא מעוז המערכת המשפט. הדבר החשוב באסטרטגיה, תגדירו קודם כל מה אתם לא עושים, לא מה אתם כן עושים, נורא לא קל להגיד מה אתם כן עושים. תגידו מה אתם לא עושים, ואז יגיע לכם באמת, אם אתם רוצים לקבל איכות, אתם חייבים להגדיר היטב מה חשוב לכם, מה כן אתם מחפשים, מה אתם לא מחפשים, ואז סיכוי שיגיעו איכות יותר גבוהה. אבל אני מסכים שזה סופר קריטי, בלי להצליח כמה שהמשפך יהיה אה, יעיל וטוב, אם לא נצליח להביא בסוף ל-up funnel הזדמנות טובות לא יצא מזה כלום, אז זה גם סופר קריטי. זה נושא אחר שלא נגעתי בו כמעט פה בנושא הזה. איך מביאים למעלה את ה-up or funnel, את הדיל deal טוב. טוב, אנחנו, גיל, אתה לא עומד בזמנים, אבל זה טוב שכך. אני הייתי שמחה להמשיך, אבל צריך לסיים ולהירשם להתמחות, אז לפני שאני מאחרת לזה. אז יש שאלות למישהו? מיכאל, ביום הולדת שלך שמעת על Open Innovation, מה יש לך להגיד על זה? אני חושב, גיל הצליח, סליחה על האיחור גיל. בגלל ההבדל שעות זה הופיע אצלי באחת ולא בשתיים עשרה, אבל הצלחת לגרום לי לחשוב בחצי שעה שכן הייתי. ‫סליחה על הנאיביות, משום מה הבנתי open innovation כעובדה, והצלחתי להגיע לאיזושהי שבירה לכיוון השני ולחשוב על open innovation כתהליך. אולי זה מה שדיברת מההתחלה. לגמרי תהליך אני חושב, כן. כן לא שמעתי את התשובה שלך. ‫נאמרו, לג... מבחינתי הוא לגמרי תהליך. כן כ -כ כדבר ששואפים אליו, שמגיעים אליו וכתוצאה מהחשיבה, ולכן פתאום נתקעתי בהבעה של חושב ולא, ב... ולא במקום של שאלה, אלא איך הארגון שאותו אני מנהל מגיע לתהליך של Open Innovation, לא כהצהרה, אלא כשאיפה אליו, וגם הדברים שאמרת כמעט בסוף, הם באמת התהליך. להגיע אליו, לא הצהרה, אנחנו, אלא השאיפה אליה, אליה להגיע, שאני חושב שזה תהליך שטוב להיות בו כל הזמן. גיל, אתה יודע, מיכאל, חי... הוא מלמד סטיין אדיוקיישן, הארגון שלו. Okay. אני, אני חושב שזה גם וגם דרך אגב, אתה יודע, אתה קצת מכיר את הדיון על plan strategy ואמרגן strategy, אני חושב שopen innovation חייב להיות שניהם, חייב מצד אחד כמו שאמרתי, הנהלה שתסמן מטרות לטווח ארוך מאוד ברורות ומאוד ככה, אבל תוך זה, זה תהליך שאנחנו לומדים אותו, בעיקר שנוסיף לזה רמת מורכבות אחרת, כמו האקוזיזם של היזמות, הכלים באופן open innovation הולכים ומתרבים. בטח פספסתי כבר כמה, כי לא, לא עקבתי בשנתיים האחרונות וקראו עוד כמה דברים שפספסתי. עידית זה... שוב גם בדוח מכירה את זה, כל הזמן קמים דברים חדשים ומנסים דברים חדשים. מזל שאנחנו מלמדים, כי מהסטודנטים אני לומדת הכי הרבה תמיד. בדיוק. אי אפשר לפספס כשממשיכים ומלמדים. אבל אז, <laughs> אז, אז, אז זה לא רק שזה תהליכי, גם התהליך הזה כל הזמן אה, נוסעים לו דברים, משתנים לו דברים, אה, זה אקו סיסטם סופר דינמי. Okay. אני, אני חוקר את האקו סיסטם של יזמות כבר עשרים שנה, והוא באמת... אני אמרתי לעצמי, כשהגעתי לאונו, אמרתי, טוב, אני אבנה מצגות, תוך שנתיים יש לי מצגות שאני רץ איתן. וכל מי שלמדתי מכיר שתמיד יש פתאום אני מעלה מצגות שהן לא בדיוק זאת למה שבאתר כי אני פעם בחודשיים צריך לעדכן אותן כי העולם זז, העולם זז פה נורא מה בתחומים האלה. אני חושב שההערות שהערות שאידית הוסיפה הביאו אותי להבין שזאת בעצם יצירת הזדמנות לשיפור הארגון, איך הדאטה ואיך חלקים נוספים בארגון עם השאיפה ל-open innovation גורמים להזדמנות לארגון להשתפר, להלוך, ללכת ולהשתפר זה המקום שבו אני מצאתי את עצמי בשיחה ביניכם בעיקר. תודה. כן, ולעידית גם היה מיטאפ, אני לא זוכרת אם השתתפת בו, אז אתה לא מוזמן שתתפתי, להקשיב. אני... לא השתתפתי, כי אני... לא, לא אתה גיל, אתה... הקשבתי לתרגום שלה, אז אני... כן, כולם מוזמנים <אז> להקשיב למיטאפ של עידית, שפתחה לנו את הראש בזמן שקיבלנו רקטות על הראש, גם קיבלנו את עידית. טניה, <אז> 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 זה, <מזכיר אז> זה מזכיר לנו את המושג של lifelong Learning כי <אז> השיחות האלה מזכירות לנו למה lifelong Learning זה לא מוסד כמו אונו הוא לא לסטודנטים, הוא לכולנו, לכל החיים זה השינוי העצום במיתוג של חוכמה הזאת שזה לא לסטודנטים, זה לנו לכל החיים. אני, האמת היא זה מעניין מה שאתה אומר, כי לי עלה בראש מושג אחר שקיים בעולם הלרנינג היום, שזה דמוקרטיה, ש... דמוקרטיזציה של לרנינג, של למידה. ואני חושבת שמה שטניה עשתה פה, אתה מגיע לסוג של מערכת אקדמית שיש בה, לפחות היה ב... בעולם המסורתי, תהליך, סימן, תהליך חד סטרי שבו היה מי שמלמד, והיה מי שלומד, והיה מי שקבע מה לומדים ומה מלמדים ומי לומד, ופתאום זה משתנה, ופתאום נוצרת כאן קהילה שמחליטה בעצמה. מה הם לומדים, ממי הם לומדים, איך הם לומדים ובאיזה פורמט ויש דמוקרטיזציה של תהליכי למידה ואני חושבת שזה תהליך מרתק בפני עצמו שצריך לחקור אותו ולהבין אותו, אני לגמרי חושבת שהוא מבטא הרבה מאוד דברים שקשורים לעולם החדש הזה שמשתנה אני חושב שהרבה לא, מאוד מותר... טוב, פיצחת מאיתנו... אותי, פיצחת <laughs> אותי עכשיו בשידור ישיר את כל הסודות מגיע שלי מגיע לך, מגיע לך, זה יום הולדת שלך, טניה נכון, זה מה שתמיד חלמתי כשהייתי עוד קטנה וישבתי בכיתה ולמדתי בברית המועצות שאי אפשר היה אפילו אה, להזיז את הראש מבלי לשאול אמרתי מתי אני כבר אוכל להגיד את מה שאני חושבת ועברו 40 שנה וזה קרה אז אה, אני שמחה שהגעתי לשלב הזה ואני שמחה שיש עוד כמוני אה, תודה רבה לכולם תודה. אני ממש נהניתי ואני ממש ממש מודה לכולם שהגעתם ולגיל שתמיד מוכן eh, להשאיר לנו את הידע, וידיד שתמיד גם כן eh, מושקיעה בנו eh, וחבר'ה באמת נמשיך ללמוד תודה תודה רבה <תודה> <תודה> <תודה>